יום טוב תמיר, יליד נתניה. באיזה שנה? 1944. הורים בית"רים אצ"ל, שעלו בעלייה בלתי לגלית והתיישבו בנתניה. ילדות בנתניה מאושרת למדי, ואחר כך פנימייה צבאית, שכנראה יש לה חלק בהמשך החיים שלי. ספר קצת על הילדות שלך בנתניה, כאילו למה זה היה כזה מיוחד? ילדות הייתה כביכול של התקופה ההיא שאין בה כלום, אין כסף, אין זה, כולם אבל אין להם כסף. אז כולם, סך הכל מסתבר, כשלכולם אין, אז כולם מרוצים כנראה. ואתה נהנה ממשחקים מכלום, וללכת יחף רוב הקיץ, לא צריך נעליים, הולכים לים ומבלים בים. מגיל 3, אני בים. עד היום, אתה רואה. והחיים באמת היו טובים, תוך כדי זה גם קרתה פתאום מדינה, אבל לא הרגשת את זה בתור ילד. והולכים, ויש גם גלי עלייה, אז בבית ספר יסודי יש גם משמרות בבתי הספר, כי אי אפשר להכיל בבית ספר את כמות התלמידים, אז לומדים במשמרות. אבל אף אחד לא ראה בזה בעיה, זה הסתדר. וככה חלפו להם השנים, ובשלב מסוים אני מחליט ללכת לפנימייה הצבאית. למה? מה גרם לך להחליט? תראה, ברטרוספקט, השאלה אם אתה מסתכל על זה היום, או איך הסתכלת על זה אז. קודם כל, רציתי לצאת, אני חושב, מהחממה של הבית, נשארתי בן יחיד אחרי אסון שקרה במשפחה, וגם ראיתי, היו בנתניה חבר'ה שהיו כבר בשנים לפני כן בפנימייה. אתה זוכר מי? מה? אתה זוכר מי? כן, היו, למשל היה אחד יוסי ברקוביץ', פרופסור היום במכון ויצמן, אירם שכטמן, חבר'ה מעליי, שנה, שנתיים. היו לאורך כל השנים, היה שוער אגדי של מכבי נתניה, תומרקין, וזה נתן איזשהו דרייב, כי זה נראה, זה משהו מאוד אתגרי לנער, פטריוטי, כי אתה הולך לעשות משהו, זה לא שאתה חושב על קריירה צבאית, אז לא חושב שבגיל הזה חושבים על קריירה צבאית, אבל זה נראה משהו אתגרי, אתה למעשה מתחיל צבא בגיל 15. וככה הגעתי בכיתה י'. והמשפחה הסכימה? המשפחה לא הסכימה. לא. בניגוד לדעת המשפחה, הם אמרו, טוב, תסדר בעצמך. הם חשבו, שמעתי גם את אבא שלי עובר להונגרית, מדבר עם אמא שלי, מה שלא הבנתי, אבל הבנתי שהוא אומר, נראה אותו. וסידרתי את הדברים לבד. גם הייתי צריך לסדר איזה ציון בהתנהגות, אי אפשר להתקבל מישהו בהתנהגות לא בסדר. ואני שמתי איזה צפרדע על המורה, והיה סיפור של התנהגות, והיה לי את העוז ללכת למורה הביתה ולבקש להתחנן שיתקן לי את הציון, כי אחרת לא מקבלים אותי ותקן לי את הציון. והלכתי ללשכת הגיוס שלא הייתה בפתח תקווה, הכל לבד. אז הם היו מופתעים היו מופתעים, ואז לעמוד במילתם. טוב, סידר את זה בסדר, נראה כמה זמן הוא יחזיק מעמד שם. ולהפתעתם צלחתי את זה. תקופה מאוד מעניינת לנער בגיל ההתבגרות. אתה פתאום מבית שהוא חממה, אתה בפנימייה, עם דרישות צבאיות, באמת דרישות צבאיות, ממסדרים ונשק וכל מה שחייל עושה. אתה מסיים בסוף ממקף. אז איזה ערכים דעתך? ולימודים בבית הספר הריאלי שנחשב אז לבית ספר הטוב בארץ. אגב, היה פער עצום לבוא מנתניה, מהפריפריה, לבית הספר הריאלי, הפרטי, פער עצום ברמת הלימודים.
אז הזדחלנו בלימודים, וזה לא נראה כל כך חשוב, כי החשוב היה בפנימייה, הקבוצה ניהלה את עצמה. חוץ מהמשטר הצבאי של המפקדים, הקבוצה ניהלה את עצמה, אפילו עם עונשים חברתיים על מישהו שסרח לדעת הקבוצה. דבר מאוד מעניין איך קבוצה מתפתחת מקבוצה גדולה שהתקבלה, של סביבות 40 וכמה, ובסוף סיימנו 27. חלק נשרו וחלק פלטו את עצמם. זאת אומרת, חלק הודחו וחלק נשרו. והגיבוש הזה בין האנשים, האלה ששרדו בחיים עד היום, לא כל כך הרבה, אנחנו מחזיקים עד היום את הקשר הזה. אנחנו סיימנו בשנת 62, כמה שנים זה? 50? המון שנים. 60 שנה. 60 שנה. כן, כן, אנחנו בקיץ הזה חוגגים 60 שנות גיוס. וזה מעניין. בין החברים שהיו איתי במחזור, היו כמה שהתפרסמו יותר, אמנון ליפקין שחק שהיה רמטכ"ל, מתן וילנאי שהיה סגן הרמטכ"ל, גיורא רום שהיה אלוף בצבא, עוד בכירים בשב"כ, בתעשייה, בכל מיני מקומות, עורכי דין, חבר'ה באמת באמת טובים. אז רק נחזור לערכים האלה. הערכים, רגע. השאלה היא לערכים היא, האם אתה בא מזה מהבית, מהקבוצת הסוציאליזציה הפרטית של הקבוצה, ההשתייכות המשפחתית, הרחוב, הקבוצת הילדות והפנימייה שזה נדבך מעל זה. אני לא חושב שהפנימייה היא הוסיפה איזשהו נדבך, לא היא שבנתה, כל אחד מאיתנו בא עם דברים משלו, אני מניח. אבל היא הוסיפה איזשהו נדבך שערכים שנשמעים היום כאלה במרכאות, שזה כאילו לא בשביל לדבר, אהבת המולדת, זה נשמע משהו, איזה פרזה, מה זה בכלל? ערכי אמת, למשל, אתה מפשל בניווט, אתה לא עולה על דעתך לבלף, לספר איזה סיפור על מקום שהיית ולא היית. ואתה הולך ועושה את המסלול מחדש בעצמך, כי לא הגעת ליעד. זאת אומרת, דבקות במשימה, יושר, שקשור לזה, יושרה, וערכי חברות, כי הנה עובדה שאנחנו מלוכדים עד היום. אז אני אומר, אני חושב שזה לא הפנימייה יצרה, אבל הפנימייה, אולי הקבוצה גם הזו שנוצרה, לא יודע. אתה חושב שזו קבוצה מיוחדת או שזה כללי בכל הפנימייה? היא שונה קצת מיתר, אני מכיר קבוצות אחרות בפנימייה, לא מכיר את כולם. אבל מהקבוצות שמעלינו, מתחתנו, פלוס מינוס, היא די ייחודית. וזכינו. ואז מתגייסים לצבא. ויש לך את האופציה, כבוגר פנימייה, לבחור. זאת אומרת, היו ניסיונות להכוונה של המפקדים, מי הם חושבים יותר מתאים, כמובן, חבר'ה שהלכו לקורס טייס, אז 4 נהיו טייסים, והלכו לצנחנים, גולני ושריון, אנחנו איזושהי קבוצה של 10 החלטנו שהולכים לשריון, למרות האימון החיר שעברנו, ואנחנו מוסמכים כמקים חיר. והלכנו לשריון להתחיל את הסיפור מההתחלה. למה גם זה קרה? בימי שישי, בפנימייה, הייתה ארוחת ערב חגיגית כזו בימי שישי, ותמיד היה מגיעה איזו אישיות בחירה. מראש ממשלה, ורמטכ"ל ואלופים וכל מיני כאלה. בין השאר הופיע מפקד גייסות השריון, האלוף דוד אלעזר, דדו לימים הרמטכ"ל של יום הכיפורים. ודדו הבין שיש לו פה חומר טוב, כנראה פוטנציאל, והוא ניסה לשכנע כמה כדאי לנו לבוא לשריון ויהיה מסלול מהיר גם לקצונה. ועשו לנו גם ביקור בחיל השריון, כולל תרגיל, אש, ומאוד התלהבנו
מהסיפור הזה, ו10 חבר'ה באמת הלכנו לשריון. וכאן החלום ושברו. הגענו לשריון, לגדוד 82, לטנק צנטוריון שהיה אז, היו מקצועות, שוטמה, שם הקוד שלו, המקצועות של הטנק היו בגדוד 82, כי זה היה טנק יחסית חדש. אז היו... חטיבה 7, אני מדבר על חטיבה 7. 82 שהיה צנטוריונים, 52 היה שרמנים, היה גדוד 46 היה מיקסים, והיה גדוד 9 שהיה גדוד חרמש. זה חטיבה 7, זה השריון הסדיר. נדבר על סוף שנת 1962, המאה הקודמת, כן? ואז פתאום בגדוד 82 מטרטרים אותנו כמו חיילים, וטרטורים הזה היה דבר נפוץ בכל הצבא. וקיבלנו די שוק, כי ממקף כמונו מטרטר אותנו, אנחנו ממקפים. חברים שלנו בצנחנים ובגולני כבר עושים את זה לחיילים אחרים. וקיבלנו די שוק מהסיפור, ועשינו אספה באחד הלילות באוהל, והחלטנו שצריכים לדבר עם מפקד הפנימייה, לידע אותו על הסיפור. והחלטנו בינינו, אחד החברים היה אדם ויילר, לימים נהרג במלחמת ההתשה, והטלנו את התיק על אדם. לא, זה לא עידן סלולרי, איך מתקשרים? ולא רוצים ללכת למשרדי הגדוד, גדוד 82, שמישהו ידע שאנחנו מטלפנים. אז הוא הסתלק מהגדוד. הגדוד היה אז במחנה חסה, ותפס טרמפ עד לכפר סילבר, אז כפר נוער, משם טלפן למפקד הפנימייה. מפקד הפנימייה קיבל שוק מהסיפור, ואחרי יומיים קראו לנו לשיחה עם המ"פ. המ"פ שלנו היה סרן אברהם רותם, לימים אלוף בצבא, ז"ל. והשיחה עם רותם הייתה שיחה די קשה, שאנחנו מפונקים ואנחנו לא יודעים מה זה צבא. ובסופו של דבר, הם ביסו אותנו על משאית, הביאו אותנו לבית ספר לשריון, עשינו מקצועות טנק מזורזים על שרמן, ומיד הלכנו לקורס מפקדי טנקים. זאת אומרת, לא היינו בכלל חיילים, לא עשינו צמ"פ, כמו שנקרא היום, הלכנו ישר לקורס מפקדי טנקים. עכשיו מגיע השוק מספר 2. החיילים איתנו בקורס מפקדי טנקים, זה סוג של חיילים, זאת אומרת, זה חיילים של כלל הצבא, כן? אנחנו לא נתקלנו בחיילים כאלה. חיילים שגם מסרבים פקודות, חיילים עם בעיות קשות, חלקם עם בעיות מאוד קשות בבית, דברים שלא הכרנו. ואנחנו משתלבים לא רע בין החיילים האלה, ואני זוכר בסוף הקורס, לפני שפיזרו אותנו הלאה, אז היה איזה תרגיל אוגדתי, ועשו מאיתנו פלוגה בתרגיל. המ"פ היה שלמה ארבלי. ופתאום שמים אותי מפקד טנק. על החיילים האלה שהם ותיקים מאיתנו, ואנחנו רק עכשיו חדשים בשריון, ופתאום אתה המפקד שלהם. זאת אומרת, בכל אופן, כבר סומכים עלינו. קטן, אבל התחלה לא רעה. ואחר כך בעד אחד לא הייתה בעיה, כי זה חיר. צלחנו את זה בקלות. אגב, המדריך שלנו היה פואד בן אליעזר, לימים המועמד לנשיא המדינה. גם הוא זיכרונו לברכה. וחזרה לשריון, קורס קציני שריון, זאת אומרת ההשלמה החילית של השריון. והנה גומרים קורס קציני שריון, ולאן הולכים? טוב, כל אחד מתלבט מה הוא רוצה, אבל זה לא כל כך מה הוא רוצה. אני מגיע להיות מ"מ בגדוד 52 שרמנים, מחנה הגדודי הוא במחנה חצור, על יד בסיס חיל האוויר. המג"ד הוא שאול גבעולי, אני מגיע לשיחה, אפילו לא עם המג"ד, עם השליש הגדודי. והשליש אומר לי, שם אתה בפלוגה סמך. למ"פ קוראים ינוש בן גל. טוב,
מגיע לצריף בריטי ישן כזה, גג מפח. פקיד פלוגתי אומר לי, המ"פ שם, עכשיו אני רואה דלת פתוחה, ומה שאתה רואה זה רגליים משתלשלות מתחת לשולחן הצבאי, דמות ארוכה שלא מסתדרת באיפה שהיא יושבת, שיער ארוך, והלשון מלגקת את האף. אתה היום טוב? שב. אתה מ"מ מספר 3, הנה רשימת נפקדים, לך תביא אותם. זה התדריך למ"מ הנכנס. עכשיו, אתה למדת בפנימייה הצבאית, ובקורסי הפיקוד, ובה"ד 1 וקורסי, איך מתנהלים, מה זה מ"מ, איך נכנסים לתפקיד? אין, מי אתה? שם, טוב, שנת לידה, ורשימת נפקדים. 17 נפקדים בפלוגה. אי אפשר להתחיל את האימונים. שוב, אוכלוסייה בעייתית, כתוצאה מסיטואציה מסוימת של גלי עלייה. ולך תביא אותם. סיפור ארוך על איך הבאנו אותם. יום ראשון נפתחו האימונים עם כל החיילים. ואני חושב שפה נוצר הקשר הראשון החזק עם יאנוש, אני לא חושב שהוא בעצמו האמין שאני אביא את כל החיילים האלה. וככה, התגלגלנו הלאה. מילים על ששת הימים, כאילו על ההתקדמות ועל ה... אוקיי, אז משם בשלב מסוים החליטו שקונים טנק חדש, טנקי מג"ח, ובחרו אותי בחלק מהקבוצה שנוסעת לגרמניה להביא את המג"חים. כמה מילים מי הייתה הקבוצה, שמות? קבוצה, מפקד המשלחת היה ג'קי אבן, לימים אלוף בצבא, סגנו נת קניר, זכרונו לברכה, והמ"פים הראשונים היו חיים ארז, אלוף לימים, ואריה קרן, תת-אלוף. אלה המ"פים הראשונים, ועוד קבוצה שהיו איתי, כמו אותו אדם ויילר שהזכרתי לפני כן, אביגדור קהלני, עמוס כץ, ועוד רבים וטובים. ונסענו לגרמניה, סיפור בפני עצמו, יכול לקחת סרט שלם העניין בגרמניה. חוזרים מגרמניה, מקימים גדוד טנקים חדש, גדוד מג"חים, בחטיבה 7, גדוד 79 קוראים לו, במקום גדוד 46 שמתפרק, והאמיקסים עוברים לגדוד 52 שעובר לחטיבה 14. ואנחנו במחנה נתן, גדוד סודי, יריות, הטנקים סגורים ביריות, ואני הופך להיות מפקד מדור תותחנות של החיילים הראשונים כמקצועות הם בגדוד, ואחר כך הקמב"ץ הגדודי ומ"פ. ערב 6 הימים אני בחופשת לימודים, כי סיימתי את תפקיד מ"פ, העברתי את הפלוגה לקהלני, ואני יוצא לחופשת לימודים, זה היה תנאי להמשך חתימה, כי רציתי להגיע לאוניברסיטה, והייתי צריך לשפר את הבגרות שפישלתי בה בריאלי. והנה, מתחילה הכוננות, ומגייסים אנשים, לי לא קוראים, אני מ"פ בקבע עם ג'יפ שנתן לי המח"ט בעסקה ההיא של החתימה לקבע. נתנו לי גם דרגת סרן בקיצור פזם, ואני מ"פ בקבע מסתובב בנתניה רווק עם ג'יפ, ולא קוראים לי. תחושה קשה. תחושה קשה ביותר. עכשיו, גם מי שלא גויס התבייש לצאת מהבית, זה לא הימים שאנחנו מכירים היום. בסוף, איפשהו בשיחה עם הסמג"ד חיים ארז, החלטתי שאני בא והגעתי לגדוד, ואז אומרים לי, תקים פלוגה חדשה. ויצאתי למלחמה עם פלוגה שרובה היו, רוב המפקדים היו קצינים, ורוב אנשי הצוות מת"קים היו בחופשות שחרור שחזרו, וטנקים שחזרו מסדנאות, והיות וזו פלוגה נוספת בגדוד, אז העבירו אותי לגדוד 9, שהיה גדוד 5, והייתי מ"פ טנקים בגדוד 9. התחלתי את המלחמה עם גדוד 9, ואחרי זה עם כוח גרנית, וסיימתי עם רפול בקנטרה. שם נפצעתי, איזה שעה אחרי שרפול נפצע. אני חטפתי טיל שמל בטנק. עכשיו, למה אני מזכיר את קנטרה? אותה זירה, אותו מקום, נחזור אליו ביום כיפור.
ואחרי... לגבי כל הנושא של מלחמת ששת הימים, היו איזה שהם לקחים שלקחת, לקחים אישיים. אישיים? כן, שלקחת איתך, גם אישיים וגם מקצועיים. קודם כל יש דבר מעניין, שהם מכריזים את סדין אדום, הטנק שלי לא מניע. עכשיו, לא צריך להסביר לך, גדעון, מה זה הטנק שלך, שאתה מכין את כל הדברים, אתה שם, אתה יודע, אתה לא עובר מיד לטנק אחר, כשלא יורים, כן? אתה מנסה להניע בגרירה, צריך מהירות אימים במגח בשביל להגיע לזה שהוא יניע, לא הניע, ואז בצער רב אני עובר לטנק אחר. זאת אומרת, קודם כל העניין הוא של להבין שזה, אין בלבטיות על זה, יכול להיות בטנק הזה, בטנק הזה, אבל זה נפשית כנראה, זה קשה. והיו אז 4 מחלקות בפלוגה, והקטינו אותם באמת ל3, כנראה מאותה השליטה, למרות שהיום חזרו ל4, על 4 צפדים. היו דברים שהם היום, כל מיני דברים טכניים שהשתפרו ואין מה להשוות בכלל לדברים שהיו אז. למשל, היה במגח מד טווח, זה חוזר ביום הכיפורים. להיכנס פנימה, בתוך המלחמה, למדוד, תגיד לי מי שמדד. ירו בטווח קרבי או בעומדן טווח, או צרקו לו את הטווח שישים שהתותחן ישים את הטווח. כי לאבד את הקשר עם הסביבה, כשאתה נכנס פנימה, הוא בעייתי. והיום פתרו את זה, כי גם התותחן וגם המת"ק הם אוטונומיים ויש לייזר וכו', לא ניכנס לזה, אבל זה עולם אחר. מה בקשר לנושא של מצביעות, מנהיגות, שליטה? עכשיו, המנהיגות לא השתנתה למעשה, כי אתה, מה זה המנהיגות ביחידת טנקים? מצד אחד, שומעים אותך בקשר. זאת אומרת, הקול שלך נורא חשוב איך אתה מדבר, כי האנשים מדמיינים לפי הקול שלך, והמפקדים רואים את הטנק שלך. זאת אומרת, חשוב איפה אתה עומד. עכשיו, ככל שהרמה יותר נמוכה, אתה צריך להיות משהו יותר קדימה. הרמה עולה, תלוי בסיטואציה. לפעמים יש צוואר בקבוק, שגם הרמה הבכירה ביותר, אני זוכר את אריק שרון וצליחת התעלה, נמצא על התעלה. יש לזה משמעות, וראינו אותו. לכן הסיפור הזה של מצביעות או מנהיגות ביחידת טנקים שונה מאוד מהחי"ר, אבל עדיין, זאת אומרת, בחי"ר רואים את הגב של המפקד, אומרים תמיד. פה רואים את הטנק עם הסימון שלו, והקשר. חשוב מאוד איך אתה נשמע, והאם אתה שומר על קור רוח, או גם בתנאים הקשים ביותר, ולא מקרין את הפאניקה טבעית שהיא נוצרת. העניין של שיתוף פעולה בין זרועי, זה השתפר, אין מה להשוות לדברים שהיו אז, כי אז כל אחד היה די לעצמו, גם ביום הכיפורים. נדבר על זה בהמשך. אנחנו תראה, יותר מדי זמן עלה, אנחנו צריכים להגיע ליום הכיפורים. אבל ככה נכנסים לעניינים, אין דרך אחרת. אז אוקיי, סיימת בתור מ"פ, סיימתי בתור מ"פ, הלכתי... לא, לא. חזרת לימודים או שלא? לא, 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 הלכתי לימודים הרבה אחרי זה. בהתשה עוד היה תקופה הייתי שוב צריך לצאת ללימודים, ואז ביטלו כי התחילה התשה ונהייתי קצין אג"ם, כי הייתי מ"פ בקק"ש. ומקק"ש הייתי צריך לצאת ללימודים של אז. וזה בוטל, והלכתי להיות קצין אג"ם חטיבה 14 במלחמת ההתשה, שהמח"ט הוא קלמן מגן. משם חזרתי לאיזו תקופה לתח"ש, לתורת חיל שריון, התעסקתי בנחיתה וצליחה, והלכתי לפום. כשחזרתי מפום, הייתי תקופה קצרה סמג"ד בגדוד 184, חטיבה 14, 3 חודשים, משהו כזה, ונהייתי מג"ד 9, בפברואר 73. אוקיי. רציתי, אני רוצה לבקש אותך משהו. עכשיו, כן. אתה סגן אלוף.
כן. אתה לא תת-אלוף, אתה לא מפקד אוגדה, אתה לא נספח, אתה עכשיו גם אלוף. כן. ואני רוצה שתדבר מהמקום הזה, זה כאילו רצפת הייצור, אני קורא לזה, בסדר? זה נכון, אבל אני חושב שזה שגיאה להישאר בעיניים של פעם, כי יש... אבל זה מעניין, אתה מבין? זה מעניין. זה אתגר, כי אתה בכל אופן צברת דברים אחר כך. שזה אנחנו מדברים. כן. רציתי עוד לפני שנהיית מג"ד 9. כן. שהוא גדוד טנקים עכשיו, לא ההוא של 6 הימים שהוא חרמש. כן. איזה דמות של מפקד היה דמות שהיית רוצה לחכות אותה, שאמרת, שאני אהיה מג"ד, אני רוצה להיות כמוהו. ומה, כאילו, מה הדברים שסימנו לך את הדברים, שזה הכיוון שלך? תראה, זה מורכב, כי ראיתי כמה דמויות כאלה. אנחנו שמענו כמה אנשים עברת וכמה כן, אנשים... כן. אז היו כמה דברים. קודם כל, איש שהשפיע עליי לאורך כל הדרך היה יאנוש, אין לי ספק בכלל. בהיבטים של המחשבה המקורית, לפעמים מחוץ לקופסה, יש פה גם דברים ביקורתיים, כי יש לו צדדים של חוסר משמעת מכמה בחינות, ויש תמיד את הדילמה הזו, האם המשמעת היא מגבילה את היצירתיות ואת חופש המחשבה וחופש הפעולה. יש פה לכאן ולכאן, צריך איזשהו איזון. כי הצבא הוא גוף היררכי וגוף שמבצע פקודות, ומצד שני, אם אין את היצירתיות והיציאה, אז אנחנו מקובעים למשהו שהוא לא מתקדם לשום דבר. זה צד אחד. אחר כך היה ג'קי אבן, שהייתי דמות של מבחינת מנהיגות, וגם אנשים קיבלו אותו כמנהיג מעצם הופעתו. זאת אומרת, שוב, אתה יודע, יש בגרות, אתה מקלף כל מיני דברים שאתה אומר, לא מתאימים לי, כן מתאימים לי, אבל היה בו איזשהו דברים שאתה אומר, והוא לא צעק, הוא לא רדע באנשים. אבל ג'קי היה עובר בגדוד, הייתה איזושהי יראה. אז תגיד לי שכל חיילים יראים מהסמכות ומפקד. נכון, אבל ראיתי מפקדים וראיתי מפקדים. ושוב, זה משהו שבא, אתה אומר, זה כריזמה, זה משהו שהוא, כן, יש לו את זה. אלה דמויות שראיתי. אז אני מגיע להיות מג"ד, ההחלפה היא בקו. החלפתי את חייקי גיורא, וההחלפה נעשתה בקו. הקו, צריך להסביר כמה מילים אז. חטיבה 14 ו-401 היו חטיבות של האוגדה 252 של סיני, והיו מתחלפות כל 3 חודשים בקו ובאימונים בעורף. ובקו, לכל גדוד הייתה גזרה, הגדוד 9 קבוע, עוד מימי התשה, היה בגזרה הצפונית של התעלה. בגלל הסיבוך והייחוד של הגזרה, נסתכל על המפה, נסביר, אז היה חתמר שהיה אחראי על הגזרה הצפונית, והגדוד היה כפוף לחתמר ולא לחטיבה 14. יש בזה גם כן איזו בעייתיות, אתה גדוד סדיר ונמצא 3 חודשים לסירוגין בקו, לא כפוף מבצעית לחטיבה שלך. אז כשקיבלת את הגדוד, הייתה לך איזושהי תוכנית לאמן אותו? כן, הייתה... אני חשבתי, קודם כל... כן. אוקיי, קודם כל, מי היו האנשים? עכשיו, הסמג"ד היה מנשה ענבר, שאחרי תקופה קצרה הלך לפום. והייתי תקופה בלי סמג"ד עד שהגיע צוק בוסטן. המ"פים, היה נגלה ראשונה של מ"פים שקיבלתי אותם כשהגעתי לגדוד, כמו צביקה קנטור למשל. ואחרי זמן מה הייתי כבר צריך להכניס מ"פים שאני רוצה אותם. לא שהיה לי בעיות עם הקודמים, אבל... אז
הקמב"ץ למשל היה, כשאני הגעתי, היה נועם דביר, ואני הפכתי אותו למ"פ, מ"פ כף. מ"פ למד, אני הבאתי את בחור בשם אורי הקמן, זכרו לברכה. כל המ"פים נהרגו אגב. אותו הבאתי מגדוד 184. הוא היה סמ"ך מ"פ ב-184 ובא יחד איתי וקיבל את פלוגה למד בגדוד 9. וקנטור שהלך להיות קצין אג"ם אצל חיים ארז בחטיבת המילואים כדי לשחרר את צוק שיבוא להיות סמג"ד. היה פה איזו עסקה סיבובית. ואת קנטור מיניתי את יונתן צוובנר, זכרו לברכה, שהיה בגדוד סמ"ך מ"פ, לפני כן הוא בא כמדריך בקק"ש, והוא היה, בו בחרתי להיות המ"פ של הפלוגה. מהם הייתה הפלוגה הוותיקה, המבצעית, ופלוגות כף ולמד, לפלוגות שהחיילים שלהם הלכו לקורס מפקדי טנקים, והם קלטו חיילים חדשים. זאת אומרת, הם, כף ולמד זה פלוגות בני אותו מחזור, ומהם היא פלוגה ותיקה. הייתה לנו גם פלוגת חרמש. ופלוגת החרמש פורקה, הם הלכו לקורס מפקדי טנקים, ובגלל קיצוצים בתקציב, לא קיבלנו כבר, היו מחשבות גם על פירוק איחוד של 14 ו-401, וכבר לא קיבלנו פלוגת חרמש סדירה חדשה. ולמשל עמוס מלכה, לימים אלוף, היה חייל באותה פלוגת חרמש שיצא לקורס מ"כים. אז מיניתי, במקום נועם, מיניתי קמב"ץ את יורם אופיר, זיכרונו לברכה. ככה שעכשיו יש לי, ברור שכל מ"פ זה גם איזה סמ"ך מ"פ מתאים לו, כל מיני שיקולים, מי מתאים למי, איך אני רואה את זה הכי טוב. אז קודם כל זה איוש של בני אדם. אחר כך מה עושים? איך מביאים את הגדוד לכיוונים שאני רוצה. לא ששוב, לא לפגוע שום דבר מה שעשה המג"ד הקודם, אבל כל אחד בא עם התפיסות שלו. אתה רוכב על הסוס, אתה מחבר אותו לאנשי. נכון. עכשיו, אצלי, מצד אחד, בתפיסת העולם, דיברנו לפני כן על משמעת. משמעת מצד אחד, אבל אני נורא מעריך גם עצמאות ומחשבה עצמאית. אני מעודד את זה. כי זה נראה לי חשוב מאוד. אז זה צד אחד. צד שני, העניין של ההתמצאות בשטח, הניווטים, אצלי זה נקודה חשובה מאוד, ואני יודע שיש גרסאות שונות בשריון, המסה תנוע והיא תגיע. לא נכון. זה חשוב ביותר, זה קשור גם לתפיסת השטח. אם אתה טוב בזה, אז אתה טוב גם להבין את השטח. מאוד שהשטח בגזרתנו הוא בעייתי מאוד. אז אתה מנצל את הזמן לניווטים. עכשיו, התקופה היא שקטה. אנחנו בהפסקת אש, מאוגוסט 70, עד לתקופה שאני מתמנה למג"ד, יש שקט מוחלט. השקט הזה מנוצל על ידי שני הצדדים, גם המצרים וגם אנחנו, לבנייה, התבצרות ואימונים. זאת אומרת, קמים מולך ביצורים ופירמידות ענק כאלו, שהיו ויכוחים למה הן משמשות. כל פירמידה כזו בגובה של הר הזבל בחירייה. וזה היו גם עמדות לטנקים וגם עמדות לטילים. וכל מספר קילומטרים מולך יש דבר כזה ששולט לגמרי על כל השטח שלנו. אצלנו הייתה סוללה ששופרה בהתשה, המעוזים, כל 10 קילומטר בערך יש מוצב שבלשון של סיני קראו לו מעוז. עכשיו יש מקומות שהם יותר קריטיים, אז יש מתחם של כמה, למשל בקנטרה, יש מתחם פלוגתי של 3 כאלה. אבל שוב, בגלל תפיסות שונות שהיו איך מגינים על התעלה, בזמן אריק שרון כאלוף פיקוד דרום הלכו ודיללו את המעוזים. בא גורודיש להיות אלוף הפיקוד וחידשו, התחילו למלא מחדש את המעוזים המדוללים.
אוקיי, אז אנחנו... הכנת את הגדוד. שהגיע אוקטובר 73. לא, עכשיו אנחנו... אז יצאנו מהקו לאימונים, וחזרנו שוב לקו. זאת אומרת, אנחנו עכשיו חצי שנה אחרי. נכון? יותר. אוקטובר 73. אז רק לסכם את העניין של האימונים. שסיימתם את כל סבב האימונים. האימונים היו מרמת צוות, פלוגה, גדוד ותרגיל חטיבתי. מה אתה הרגשת? אני הרגשתי, אוקיי, חשוב מאוד, נקודה. אני הרגשתי, א', שיש לי גדוד שהוא, מה זה זז לכל דבר. אגב, יש לנו כל הסיפורים על יום הכיפורים והציוד והימ"חים, זה לא רלוונטי ליחידות הסדירות. זה יחידה מלאה עם כל הציוד, עם כל האנשים, עם כל האימונים. זאת אומרת, אתה מוכן לעשות, אתה חושב שאתה יכול לבצע כל דבר עם הגדוד הזה. כי זו הייתה הרגשה. עכשיו אתה בא, חוזר שוב לתעסוקה. עכשיו, בניגוד ליתר הגדודים של החטיבה, אין לי אחריות על הקו. רק אם יקרה משהו, אני אקבל גזרה. ואני... מה אתה עושה? עכשיו... מה השגרה? רגע, אז צריך לבוא רגע לגזרה, להבין את הגזרה. את השגרה קודם, אוקיי, אתה הולך לגזרה, אבל כאילו, אז מה, שקיבלת, שהיית בקבוצת פקודות בחתמ"ר, מה... אוקיי, החתמ"ר מתעסק, זו שאלה טובה. אתה בא לישיבה בחתמ"ר, במה מתעסק החתמ"ר? בכל מיני דברים שיש לו במעוזים, זה לא מעניין אותי בכלל. במה הוא מתעסק? באוכל ובכלים? בלוגיסטיקה של המעוזים. לפה הגיע, ופה הגנרטור הלך, ומכונת ההסרטה, והאוכל ודברים כאלה. וההחלפות בקו, כי מתחלפות כל הזמן יחידות מילואים שם. זה מעסיק כל הזמן, ההחלפות. אנחנו פטורים מזה. אנחנו מחזיקים מחלקה אחת בקו, תכף אני אסביר איפה, וכל היתר יש פלוגה אחת יותר קרובה, ויתר הגדוד 30 קילומטר מהקו. עכשיו, אני רוצה רגע להסביר על הגזרה, כי זה קשור. אם אנחנו... זו מפת הקוד של המלחמה. נקראת סיריוס, לא בגלל שהיא רצינית, זה השם הקוד של המחשב. מה אנחנו רואים פה? בצפון, ים התיכון, רואים את תעלת סואץ, שנכנסת בפורט סעיד, פורט פואד, ונעה לכל אורך הגזרה. כאן יש אי בתעלה, אל-בלח, זאת אומרת, זה פיצול של התעלה לשתיים בשביל החלפת אוניות. והתעלה ממשיכה דרומה. כל האזור הצבוע פה בחום, אזור ביצתי בלתי אוויר, ממש, תובעני. הטנק נכנס שוקע? שוקע לגמרי, עד הצריח. עכשיו... זה מים מלוכים שחודרים מהים? לא בדיוק, יש סברה גיאולוגית שזה האזור הנוספת של הנילוס שהייתה ונחסמה על ידי דיונות פה וככה נוצרה הביצה. עכשיו, על הדרך, בזמן מלחמת ההתשה, פתחו דרכים שקראו להם דרכי פלסטיק. למה הטכניון פיתח איזו יריית פלסטיק שמניחים אותה על הדרך, על הביצה, מניחים עליה אפר, ובמשך הזמן זה מתייבש. האזור של הדרך מתייבש, וככה נוצרו דרכים על הביצה, אבל הן מוגבלות לתנועה רק עליהם. עכשיו, פה יש את העיר קנטרה, שהיא בשני צידי התעלה, עזובה בשני הצדדים, כן, אין תושבים. ואנחנו רואים שיש, חוץ מהביצה הזו, יש גם מלאכות תובעניות בגזרה הזו למשל. כל האורך של הדבר הזה, מקצה לקצה, בערך 70 קילומטר. ביחס לרמת הגולן? רמת הגולן, מתל פארס עד לחרמון זה 80 קילומטר. כל רמת הגולן, להבין את הפרופורציות. שוב, בלי להוריד מילימטר במה שהלוחמים עשו שם. אבל צריך להבין, אנחנו עוסקים פה בסרט אחר לחלוטין. אגב, מפקדת האוגדה היא ברפידים. אני נותן הרצאות על רמת הגולן ועל הסיני. מפקדת האוגדה ברמת הגולן, אתה מכיר, בנפח. אם אני שם את רפידים
על מפת הצפון. איפה זה נופל? איפה נפח של ראש פינה, לא? מה? למה לא בין עפולה לחדרה? תבין את המרחק. אוקיי. עכשיו, אז זאת אומרת, זו הגזרה, ובגלל הייחוד של הדבר הזה, שיש גם ים בצפון, גם ביצות, אז יש פה חתמר, ואנחנו כפופים לחתמר. מפקדת החתמר יושבת פה, במקום שנקרא בלוזה. אגב, זה עיוות של הפלוסיום, הייתה פה עיר ביזנטית. כאן היה מבצר ביזנטי, פלוסיום. זה בלוזה, זה כאן. עכשיו, יש כאן כביש שהולך דרומה, לטסה ועד מיתלה. זה הציר הרוחב, מה שנקרא. הגדוד יושב כאן. זאת אומרת, קרוב מאוד למפקדת לחתמר. מה יש פה? מפקדת הגדוד, פלוגת מפקדה, ושתי פלוגות, כף ולמד. פלוגה מ' יושבת כאן. הייתה פה איזו דקליה, זאת אומרת, היא קרובה באיזה 10 קילומטר לפנינו, כאן. זאת אומרת, זו הפלוגה הקרובה. גם היא, מהתעלה היא 20 קילומטר, 20 ומשהו קילומטר. עכשיו, המעוז הצפוני ביותר, כאן, אורקל. אגב, ממנו וצפונה, המצרים יושבים גם בצד המזרחי של התעלה. בששת הימים לא הגיעו עד הסוף. 10 הקילומטרים האחרונים בידי המצרים. עכשיו, בגלל הייחוד של המקום הזה, כאן הייתה מחלקת טנקים שלנו כל הזמן, גם בשגרה. זאת אומרת, מפלוגה למד יש מחלקה קבועה פה, אנחנו מחליפים אותה מדי פעם, אבל כאן יש מחלקה. זו המחלקה היחידה שנמצאת על קו התעלה ביום פתיחת המלחמה. אוקיי, אז עכשיו נתחיל עכשיו נתחיל. רק עוד מישהו, מ"פ מפקדה מ"פ מפקדה, התחלפו, מ"פ המפקדה של המלחמה זה שמו מיקי לס. עכשיו, אנחנו מגיעים, יש כוננות כבר שבוע ימים לפני המלחמה. אגב, בראש השנה אשתי והבן שלי היו אצלנו, הוא היה בן 3, והוא טיפס על טנקים, והיה אפילו מול קנטרה, הראיתי לו את המצרים. הוא אומר שהוא זוכר, אני הולך איתו. עכשיו, אחרי ראש השנה התחילה כוננות, החזירו חיילים מחופשה, כי הסיפור הוא שיש תרגיל גדול בצבא המצרי, ואם יש תרגיל גדול, אולי אנחנו לא מבינים את הכוונות שלהם, ולכן יש כוננות. במשך השבוע הייתה ארוחת פרידה מאלברט מנדלר, מפקד האוגדה. ולפני כן הוא היה לו ביקור בגדוד ושיחת פרידה, כי הוא אמור היה להתחלף בשבוע של המלחמה. גם הגדוד שלי היה צריך לעזוב את הקו ולהתחלף עם גדוד 195 של חטיבה 401, באותו השבוע. כל זה נדחה בגלל הכוננות. ובשיחה שהייתה לגדוד עם אלברט מנדלר ז"ל, הוא אמר שהוא מרגיש שהולך להיות משהו, והוא מרגיש שהוא לא יתחלף ויקרה כנראה משהו. אמר ולא יסף. אתה עצמך, אתה, הקמן שלך, אתם ידעתם? שום דבר. תרגיל, ידענו על תרגיל גדול בצבא המצרי. מה צורת התרגיל הזה, מה היקפו, זה לא ירד לרמה הגדודית, אבל הבנו שיש תרגיל גדול, דברים שקרו כבר בעבר. אבל אם איזושהי, חשת בחטיבה, אני מבין מהעובדה כן היה איזשהו איתות כן, שום דבר. מחט במבקר, אגב מי היה מחט? מחט של החתמר היה אלוש, גיבור ישראל, ומחט 14 אמנון רשף. עכשיו, אמנון היה מגיע מדי פעם לבקר, וגם אני הייתי צריך לענות בין ישיבות בחתמר לבין ישיבות בחטיבה 14. אגב, גם זה מעניין. בחתמר אמרתי לך מתעסקים במעוזים.
שאני בא לחטיבה 14 ישיבות, הם גם מתעסקים במעוזים ובסיפורים שלהם, בגזרות שלהם. זאת אומרת, ואתה לא פה ולא פה, אנחנו גדוד טנקים שלא קשור, לא לזה ולא לזה. אבל עסקנו בעיקר בפגישות האחרונות, כבר בהכנות לאימונים שאנחנו עומדים לרדת מהקו. הוצאה לקמ"ט, יש כל מיני תהליכים די מסובכים. איזה פלוגות סוגרים, איזה פלוגות פותחים, כמה תגבורות מקבלים וכו' וכו'. אחד הדברים שהראו לנו באחד הפגישות, קצין המודיעין החטיבתי, בחטיבה 14, לא בחתמ"ר, היה יאיר ורדי, והראו לנו איזה לקט מודיעין שיצא על הטיל הסגר. עכשיו, אני בוגר שמל מששת הימים. גם אז אמרו לי, מה, טיל נגד טנק? כן, גמר אותי בסוף, הייתי בסורוקה, כן. אבל פה מראים טיל יותר רציני. זאת אומרת, שקיים טיל כזה ידענו. אבל זה שהמסה שחילקו אותו וכו', זה לא, אף אחד לא שיער, לא היה מידע כזה בכלל. אוקיי. זאת ההכנות ליום כיפור, יום שישי, הכנה ליום כיפור. עכשיו, מה אנחנו מגיעים ליום שישי? ביום שישי, לא, באותה ארוחה שהייתי עם אלברט, אז נאלצתי לעזוב, כי מח"ט הצנחנים, עוזי יאירי, הגיע, כי בכוננות עושים גם רענון של התוכניות קיימות. ולחטיבת הצנחנים היה תוכנית של צליחה באזור הזה. דרך הים? לא. בסירות, לתפוס, ואני... לעבור את התעלה, ואני גדוד הטנקים שאמור להיות בתכנון הזה. אז קראו לי לסיור ולתצפית, ושם הגיע עוזי יאירי מח"ט הצנחנים, ואמנון ליפקין, בן כיתה שלי, התמנה באותו שבוע לסמח"ט, ואנחנו שוכבים על התעלה ומסתכלים על אותה פרצה שעוזי יאירי מכוון איפה החטיבה הזה. ואני עוד הערתי לאמנון, מה, הפרצה פה, תרגיל כזה, זה הולך להיות זה משהו כמעט אוגדתי. הוא אומר לי, הוא בא מסיירת מטכ"ל. מסתכל על הפרצה. אוקיי. אז זה בדיחות של חברים. עכשיו, וביום שישי לפנות בוקר, העירו אותי שיש חדירה שראו עקבות ויש מרדף אחרי חדירה שהגיע לפלוגה הקדמית שלנו. עמוק. טוב, אני עם הקמב"ץ, עם הג'יפ, אנחנו רצים לשם. יש גששים, יש כוחות מהחתמ"ר, והולכים והעקבות מתחילים לנוע דרומה. ואז הגיע כוח מגדוד 184 של חטיבה 14, גדוד השכן מדרום, חבר איתנו, והם המשיכו ללכת על העקבות דרומה. ראיתי שזה יוצא מהגזרה שלנו, אני נטשתי את המרדף. שכחתי מהסיפור. במשך המלחמה, חשבתי, בטח תפסו אותם אחרי תחילת המלחמה. אחרי שנים, אני רואה באלון של המל"ם, של המרכז למודיעין, שחבר שלי, איתן גלזר, שהיה בכיר בשב"כ, הוא היה בכיר בעיתון, והוא כתב כתבה על שני חבר'ה האלה שהשב"כ חוקר אותם ביום שישי אחר הצהריים. וכבר הם אומרים לו שהולך... והם אומרים לו שיש מחר מלחמה. והחוקר מגיע לקצין המודיעין הפיקודי, דוד גדליה, והוא מנפנף אותו עם הסיפור. עכשיו, יצא עוד משהו. זה גדוד קומנדו. סיירת מטכ"ל שלהם נקראת גדוד 9 אגב. אצל המצרים אז. קצינים יודעים על מה הם מדברים. הם היו מצוידים גם להיות קטקים אחרי החדירה. לדעתי, לגשש מה רמת הכוננות של צה"ל אם קלטו את הסיפור שלהם. בהמשך המלחמה נתקלתי בעוד כאלה חפורים בתוך השטח, כי הייתה ארטילריה במקומות מסוימים מאוד קרוב, ונסעתי לחפש, ומצאתי בתוך דיונות אנשים חפורים ומוסווים שחדרו, כנראה זה לא החדירה היחידה שהייתה באותו לילה. והתפרסו לכל האורך,
זאת אומרת, גם לדווח מה המצב צה"ל, ואחר כך לשמש כקציני דיווח בעורף, מתוחכם מאוד. יום שישי, צהריים, אחרי צהריים, איפה אנחנו עכשיו? עכשיו אנחנו יום שישי אחר הצהריים. בשבת בבוקר, שישי בערב עובר בהמשך כוננויות ועוד, אנחנו גם גוררים, רוצים שנגרור דוברות מאזור רומני יותר רחוק לכיוון שלנו. אז הטנקים שלנו גם גוררים דוברות. שיהיה. בשבת בבוקר מצלצל אליי מפקד מעוז מילאנו, קנטרה, ינקלה טרוסטלר שמו. ואומר לי שבלילה הכניסו משהו מוזר. הוא לא שאני אבוא לראות. אמרתי, למה אתה פונה אליי? אני לא אחראי על הגזרה, אני הזכרתי שאני רק בחירום. הוא אומר לי, אבל זה לא מעניין כנראה את אף אחד. האסרטיביות שלו מצא חן בעיניי, אני והקמב"ץ נסענו אליו. שבת בבוקר, יום הכיפורים, נוסעים לראות מה ינקלה ראה. השעה היא 11 בבוקר. אנחנו עומדים אצלו במוצב על הסוללה ומסתכלים ממול. באמת היה שם משהו מכוסה בברזנט. אני מקדים משהו, יותר מאוחר בלילה זה גם עף עלינו. הם פיתחו איזה טילים להעיף, לא משהו כמו להעיף מעוז. אבל זה פגע, רובם פגעו אחרי. אבל עפו כאלה דברים. ועוד אנחנו מדברים, ואני מזכיר לו שהוא אומר לי שהם מתחלפים בשבוע הבא, תבואו להגיד שלום בגדוד, אז מגיע טלפון ממפקדת החטיבה לבוא דחוף למח"ט. 12, אני אצל המח"ט. אלוש, בבלוזה. והוא חזר ממפקד האוגדה, מרפידים. עכשיו יש סקופ. התרגיל, יודעים שהוא ייגמר בשעה 6. אגב, 6 זה לא היה דבר כזה, כי המקורות המודיעיניים אמרו sunset, שקיעה. ואם אתה מסתכל בלוח אור ירח של השעה של אותה תקופה, זה 5. הוחלט על 6. ואולי, אני מדגיש את המילים, אולי בפתיחה באש. עכשיו, אני לא יודע אם זו אינטרפטציה של מפקד החתמ"ר, האם בדיוק אלה היו מילים של אלברט, אבל זה רוח, אני זוכר את המילים, אולי פתיחה באש. עכשיו, אם אולי תהיה פתיחה באש, אז אנחנו צריכים להיות מוכנים. פתוחים, מוכנים בפריסה שנקראת שובך יונים. אני אחרי זה הרבה מה זה שובך יונים. שזה פריסה למקרה שתחודש האש בתעלה. זה לא תוכנית הגנה של סיני, אין תוכנית הגנה. כי לא צריכים הגנה, מיד עוברים להתקפה. ובתוכנית הזו, את התוכנית הזו צריך להגיע אליה, זאת אומרת, לא לזוז לפני 4. זאת אומרת, לוקח ברשעה עד שנוסעים, נהיה ערוכים ב5 לקראת 6. אבל אני רוצה להסיט אותך זה כאילו מתחיל להיות טכני מדי, וזה פחות מעניין אותנו, הצופים. אבל ההתרחשות מעניינת, זאת אומרת, אתה ואלוש נפגשים. לא, ההתרחשות היא חשובה, היא חשובה, כי יש פה עניין של לוח זמנים. זה מה שחשוב פה. מזכיר שאנחנו 30 קילומטר מהתעלה, והפלוגה הזו 20. עכשיו, התוכנית הזו מפזרת את הגדוד. לפלוגות, מחלקות? בגזרה של הבוץ, בצמדים, כי צריך מספיק לצמד לכל, יש כבר מחלקה אחת בצפון, אז צמד פה וצמד פה וצמד פה וצמד פה. יש פה מעוז בודפסט, על שפת הים. פלוגה אחת מול צפון האי, אל-בלח, ופלוגה אחת באזור קנטרה. עד כאן לא רע. עכשיו, אבל לזוז לזה רק בשעה 4. עכשיו, שואל המג"ד שלא מסכים, למה ב4, אם אולי, ואולי אנחנו לא יודעים בדיוק, למה לא לזוז עכשיו? אדוני, זה יעורר פרובוקציה, לא הסתפקתי, ביקשתי לדבר עם מפקד האוגדה. עכשיו,
גדעון, אתה צריך להבין את ההיררכיה ותרבות אז, השררה של אז. אני מקווה שזה לא קיים יותר. לא יודע. מג"ד, לא, מה פתאום מג"ד מדבר עם מפקד אוגדה? עכשיו אני קופץ רגע, לימים אני הייתי מפקד האוגדה הזו, 252, לא בסיני, בלבנון. והיה לי בראש את זה, ואמרתי, בשיחה עם המפקדים, אם למישהו יש משהו, הלשכה פתוחה. כי אולי אתה לא תפסת משהו שמג"ד רואה את זה אחרת. לא כל החוכמה אצלנו. וההיררכיה המטומטמת הזו, היא בולמת יצירתיות ועצמאות. אני מתקשר לפקד האוגדה, הוא די מופתע. והיו לנו יחסים מאוד טובים, אבל הוא מסביר לי בפטרונאז' דבר עם המח"ט שלך. לא, הוא לא אמר לי לדבר עם המח"ט שלך, אבל הוא אמר, הנושא הזה כבר עלה, וכמו שאמר לך המח"ט, בוודאי, כנראה הוא התקן אותו שהפרובוקטור הזה לא מסכים עליי, ואולי התנועה, אולי אנחנו לא מבינים את זה נכון, והתנועה שלנו תגרום לאסקלציה, דבר שהוא עוד לא בטוח בכלל שהם יפתחו באש. טוב, הגעתי לרמטכ"ל, אני לא אגיע, כן? אז אני חוזר לגדוד, אוסף את המ"פ, ואנחנו חוזרים עוד פעם, בפעם ה-250, על תוכנית שובך יונים, שכל אחד מהם הכיר ותרגל 1000 פעם, והתרגולים, גם הם דפקו אותנו, כי הם חיכו לנו על המקומות שהם ראו בתרגולים לפני כן. אגב, אני חושב שחלק מהם גם צלחו בלילה. כל מיני, לפחות בביצה, בגלל שזה 10 קילומטר בין מעוז למעוז, עברו ביום, כי אחרי זה ראיתי את הבורות, מאיפה ירו. זה בורות עמידה, זה לוקח זמן לחפור. וחזרתי, זהו, ואני מפזר את כינוס המפקדים, והקמב"ץ עוד מתוודח, אל תבזבזו תחמושת, אין לי מספיק בשבילכם, כל מיני בדיחות כאלה. הרופא ניגש אליי, פרופסור דוד עזרא, היום פרופסור, ואומר לי, תגיד לי, אתה חושב שאם אני, זה נגמה שלי והאמבולנס נזוז, אז סאדאת יפתח במלחמה? אמרתי לו, אתה יודע מה דוד? עליי, צא. כי היה מיקום מיוחד מאוד לתאג"ד, עם סוללות מוכנות, עם קו טלפון, כאן. סליחה, פה, סליחה. זה הכביש, הלקט 57. תראה עוד פעם? כאן. איך זה נקרא? הלקט 53. אוקיי. עכשיו, ופה טופלתי ב6 הימים אגב, באותו מקום. עכשיו, והוא לא הספיק אגב לצאת, אבל זה קידם לו את היציאה. ופתאום בשעה 1:30, סמח"ט בלוזה, שמו יפרח, מתפרץ לרשת הקשר וצועק שובך יונים, שובך יונים. עכשיו, היה קוד מיוחד להפעיל את שובך יונים. לא אומרים שובך יונים, אומרים איזה קוד. מרוב הבעלה, הוא אמר שובך יונים. טוב, אתם יודעים, מג"ד טנקים הוא גם מפקד טנק בעצמו. אני עולה על הטנק שלי, עם הקמב"ץ, עם יורקי. הטנק מניע, כן. אגב, גמרנו ביקורת חימוש מטכ"לית. אמרת, במה עסקנו? בין השאר גם בביקורת חימוש. זכינו 99, לא היה דבר כזה. בקו. אוקיי. 5 דקות אחרי זה, טעות עצרו. מי? מי עצר? אותו זה שאמר. עכשיו, אני לא אתחיל לשאול ברשת מה... המרחק הוא קצר מהגדוד לחטיבה. אני עולה על הג'יפ ונוסע לדבר אישית, או עם המח"ט או עם קצין אג"ם, חגי גולן, ולשאול מה זה. בכניסה
לבלוזה, למפקדת החטיבה. אחרי שהשקט מוחלט גם ברשת הקשר, בקושי יש דיווחים, זה יום כיפור ושבת, פייס, פה ושם מישהו מקשקש משהו, מדווח, הגיע, זה שקט. ופתאום השמיים, מטוסים, ארטילריה, הרשת קשר מתעוררת וכולם צועקים שעולים עליהם. 1:55. אני בג'יפ, בכניס עם הנהג, לא, הקמב"ץ אמרתי, תכין את הטנק. אני לבד עם הג'יפ, עם הנהג, רפי סבג, בכניסה לבלוזה. כבר לא דיברתי עם המח"ט. הסתובבתי ואמרתי, נועה, היה ברור כבר לכולם. אני רואה את הפטריות העשן שעולות מעל מחנה הגדודי, המטוסים תקפו, היו לנו 2 הרוגים במכה הזו. והפלוגות התחילו לנוע, כל אחד למקום שלו. ואמרתי ליורקה, לקמב"ץ, אני אפגוש אותך בדרך, מרתף, זה היה פה איזה תעוז כזה, בדרך, אני אפגוש אותך פה. אני כבר מחכה שם, מסתכל מה קורה, תגיע. הכל מלא עשן, וקשה, המעבר החד הזה, מן השלווה של השבת ויום כיפור, ופתאום אתה בגיהנום. והטנק הגיע. ואני עוד מדבר עם מ"פ למד, אורי, שהוא צריך לנוע ככה מהגדוד על הציר הזה, מכאן ופה לפצל. צמד לפה, צמד לפה, צמד לפה וצמד לבודפשט. הוא בעצמו צריך להגיע לכאן, מול זה. מול כל מעוז, היה עמדה כזו, סנפיר קראו לזה. בערך קילומטר מהעוז. זה כמו סנפיר של דג נראה, קראו לזה, עמדות סנפיר. ואני עוד אומר לאורי שאל תשכח לעבור לתדר של גדוד אחיר, כי הוא עובר כאילו תחת פיקוד של גדוד 68, זה גדוד אחיר של חטיבת ירושלים שמחזיקה את המעוזים, המג"ד הוא אמיר ראובני. ולימים מח"ט גולני. ואני מחכה לפלוגה, פלוגה מ' הגיעה כבר לאזור קנטרה, ופלוגה חף עוד, היא עושה את הדרך הכי גדולה, והיא מתחילה בדיונות. אני אומר לו, תעלה על הכביש, כי לא נוסעים על כביש. להקל שאנחנו פתאום במלחמה, ורגילים לנסוע על הכביש, שמים צמיגים איך שעוברים את הכביש, לא להרוס. המעבר הזה, להבין שאתה, הגבינה זזה, ואתה במצב אחר, זה סיטואציה חוזרת על עצמה בכל המלחמות. המעבר מבט"ש למלחמה בצ'ק. כן, פסיכולוגית, קודם כל. אבל אתה, יש לך כבר ניסיון בששת הימים מהתש"ח. כן. אבל המ"מים ולמ"פים אולי פחות ניסיון. המ"פים הם בוגרי התש"ח. הם הבינו, אבל מתחת... איך אתה יודע שהם הבינו? מאיפה... איך... כי אתה רואה, התגובות הראשוניות, אתה מבין, לא, אבל הם כולם מדמיינים שזה התש"ח. אף אחד מאיתנו בשלב הזה לא חושב שזה מלחמה. זה התש"ח יותר חזקה. כי אנחנו ניזונים עוד מהסיפור שאולי התרגיל ייגמר, נכון, טעו אולי בשעה, לא 6, אבל אף אחד לא חושב על... אתה שואל אותי, מתי הבנת שזה מלחמה? קשה לי לשים את זה. הרבה זמן לקח לי זמן. לקח לי הרבה זמן. אני עוד בזה שפתחו, עשו התשה יותר רצינית. גם מטוסים, זה דבר שכמעט ולא היה בהתשה ההיא. כן. לא, גם לא היה בדוקטרינה. לא חשבתם שבדוקטרינה שלהם, זה מה שהם יעשו, שהם התקפו עם מטוסים. זה באמת היה הפתעה. מטוסים, ארטילריה אנחנו מכירים. נכון. אבל פתאום
עולים, יש לך דיווחים מכל המעוזים. עכשיו, לכאורה הגזרה עכשיו צריכה להתחלק בין גדוד 68 ובינינו. אבל כולם רוצים את הטנקים, והשתבש הכל, וכולם על הרשת הגדודית שלנו. מי זה כולם? כל המעוזים, כולם קוראים, כולם רוצים טנקים שיבואו אליהם. אז טנקים מגיעים, אלה מפה, אלה משם. עכשיו, ואתה שומע... ומה מלמעלה, חתמ"ר, אתה שומע מהם? שום דבר. שום דבר. שום דבר. אוקיי. אני מאמין שהם מתעסקים עם המעוזים. ההתשה, אבי אבות הטומאה. ממשיכים לטפל במעוזים. ולא מתארגנים לקראת בבואם של המצרים. לא, כל אחד, כל מעוז עם הסיפור שלו. בזה הם מתעסקים. זה בעצם שאב את כל האנרגיה והתשומת לב הכל. של החטיבות. של החטיבות, אני בטוח. בהתחלה בטח. עכשיו, גם עכשיו ארטילריה, יש גדוד ארטילריה 404. יש לו 2.5 סוללות על כל הדבר הזה. מה יכול לעשות? כלום. אז אתם נוסעים למגע. אנחנו, ויש, לא, יש כבר התקלויות. זאת אומרת, יש כבר כוחות בפלוגה למד, זו של הביצה. יש כבר... מדווחים לך? מה תמונת לא, המצב שאתה... לא, אין לי, גם אין לי... אין לך קשר. אין לי קשר. אין לי קשר, כי המכשירים מוגבלים, גם יש פה בעיות מיסוך. המצרים גם יוצרו מיסוך חזק ביותר. בשביל לדבר, הייתי צריך לעבור לרשת הפלוגתית, לדבר בתוך הפלוגות, כי רשת הגדודית חסומה לגמרי. צוק, הסמג"ד, נשאר מאחור לדחוף את הכוחות, והוא היה מתווך. כי האנטנה שבמחנה הגדודית הייתה חזקה. ופה היה קשה מאוד, אין תמונה. כל פלוגה, אני מקבל את התמונה שלה, וזו כבר כאילו כביכול תחפה גדוד ה-68. אז מדי פעם אני מתעניין מה קורה שם. וכשאני מתעניין כבר אין לי מי לדבר. יש לי הסבר, היום אני יודע. אבל אז, ואני עסוק פה בגזרה שאני מפקד. אמרת לעצמך, אלו עם החתמ"ר. יש שם גדוד, יש שם חתמ"ר. ועכשיו אני מתעסק עם... עכשיו, המצב... יכול להיות שבגלל שחשבת שזו גזרה שהיא הרבה יותר חשובה, שהגזרה הזאת פשוט קרקעית פחות חשובה, והגזרה הזאת יותר חשובה. לא. איך קיבלת את ההחלטה? איפה אתה ממקם את עצמך? כי זו הגזרה שלי. זו אחריותי היא הגזרה הזו עכשיו. אוקיי. זו האחריות של הגדוד 68. אבל יש לי פלוגה שם, ועדיין הם מדברים איתי מדי פעם. אבל יש פה בעיות, מספיק בעיות כאן. בשלב שהגעתי עם פלוגה מהם לתוך קנטרה, ואני עומד על יד המוצב של ינקלה, מילאנו, ואז מתחילים דיווחים קשים ביותר ממעוז מפרקת, זה המעוז הדרומי יותר, זה באי, מול האי, מול אל-בלח. שעולים עליהם על האוויוריים, שורפים אותם. עכשיו, אני מזכיר שפלוגה כף, היא הייתה צריכה להגיע לכאן. כי מבחינת התכנון הגדודי, היה חשוב להגיע מול המקום החשוב ביותר, מול קנטרה, מה שיותר מהר, אז לכן הפלוגה הקרובה מגיעה לפה, והשנייה צריכה להגיע לכאן. עכשיו, כשאני רואה שהמצב הוא כזה, והאי משתנה, אני מחליף את המשימות. ומטיל על מם להשאיר מחלקה אחת פה בקנטרה, ויתר פלוגה עם יונטי, עם המ"פ, לנוע לכיוון מפרקת. ואז פלוגה כף מגיעה לקנטרה. זאת אומרת שהם מגיעים, שהם נוסעים, זה נסיעות מנהלתיות. לא, הם נעים בהבטחה, אבל יש כבר מצרים בפנים, ומתחילים להיפגע טנקים, אחד אחרי השני. וחלק עוסקים בחילוצים, וחלק בהשבת אש. עסק הולך ומסתבך. לא, עכשיו אחר הצהריים. ואז זה מתחיל להיות... מתחיל אחר הצהריים, קודם כל אני מבין עכשיו שאנחנו במשהו אחר. פה אני כבר מבין. שזה מה? 4, 5, 3, 4, 5, איזה שעה זאת? בערך, לא משנה. לפני חושך, בכל מקרה.
כן, פה הטנק שלי חטף פגיעה ישירה מארטילריה, כוסח לגמרי, לא נפגע לנו, שריטות, לא רציני. והחלטתי אתה אומר על 6 ימים, אני לא עובר לטנק אחר. להכין טנק מג"ד, הזמן פה חשוב נורא, יש לי נגמ"ש גם. אני עובר לנגמ"ש. בנגמ"ש שלך הקמ"ן והקמב"ץ אמור להיות. כן, כן, כן. שמי זה הקמ"ן אגב? זה הגדודי, אתה זוכר? עמית בן צבי. כן. יש גם נגמ"ש קמ"ן, יש עוד אחד. גדוד סדיר יש לו הכל. זה נגמ"שים, לא זחלמים. עכשיו, אני עובר לנגמ"ש. עם הקמב"ץ. והטנק הוא טנק נכה בינתיים עד שיתקנו אותו. אז אני אומר לו לפנות נפגעים. טנק שנפגע על ידי, ליאור יונתן, בנו של נתן יונתן, נפגע טנק על ידי, והוא החלל הראשון שהטנק שלי פינה. ואז אבל בעצם מה שקורה עכשיו, אם אני מבין נכון, השליטה שלך כמג"ד, אתה לא שולט כמעט, כל אחד נלחם בעצם על החיים שלו. אני מנסה, אבל היות גם המרחקים, אם יש לי פלוגה מהם באזור של מפרקת, ופלוגה כף, אני איתה פה בקנטרה, יש פה 10 קילומטר בין הפלוגות. להבין את המרחקים. עכשיו יש פה מלאכות, יש פה דיונות, יש פה שדות מוקשים. ומתחילים לחילוצים. ובמקביל, עכשיו אני... לא של המעוזים, אלא שלכם עצמכם. שלנו. מחלצים את עצמנו. עכשיו, אני לפני כן לא הזכרתי שאני הגעתי עם הטנק לקו המים. ואני יורה על הסירות, ובאות עוד סירות ועוד סירות. לימים אני דיברתי בלונדון עם מפקד גדוד הגישור, שהוא היה נספח הצבאי בלונדון, שאני הייתי נספח צבאי, ושאלתי אותו איך זה נראה. לא נגמר. אז הוא אומר, מה אתה חושב שלא עמדנו לפני שבירה, אבל המוטיבציה הייתה כל כך חזקה. מעניין. ההרגשה הייתה שזה לא נגמר. אז פשוט אמרת, תשמע, אני לא יכול להכיל את הדבר הזה, והיו... ועוד, ובינתיים יש חילוצים, אתה מתעסק, מה יותר חשוב עכשיו? אז איך באמת עשית את הערכת מצב של המפקד, הקטנה הזאת, של עצמך עם עצמך, איך... מסובך מאוד. בשלב מסוים גם לא, אולי יביאו לנו עוד כוח. היה דיבור כזה, מישהו? כן, לא. אז מודיעים לי סוף סוף מהחטיבה שיש כוח בדרך אליי. ואחרי כמה זמן אני שומע קוד, כאן קוד יעון לפקודתך. אני אומר לה, יורקה, טנקים? הוא אומר לי, לא, זה פלוגת חרמש. הוא הסתכל בהוראות הקשר, יחיעם סזון. אגב, שצילמו אותו לא מזמן. כן. יחיעם זה המ"פ חרמש, הוא מ"פ חרמש של גדוד 79. עכשיו תראה משהו מעניין. הוא מהגדוד העורפי, מחטיבה 401. שולחים אותו כבר ב-11 אלינו, כי לנו אין פלוגת חרמש. אז לתגבר אותנו. ב-11 כבר, לא בתחילת המלחמה. מגיע ב-6. תבין את המרחק. שאומרים, נחזיק חטיבה בקרב וחטיבות עורפיות. תראה, עכשיו מגיעה תגבורת. בשלב מסוים פתאום יש מפקד שמדבר מבלוזה. קלמן מגן, אני מזהה את הכל, הייתי קצין אג"ם שלו, אני לא מבין. אחר כך הבנתי, הוא אמור היה להחליף את אלברט מדלר כמפקד האוגדה באותו השבוע. ועכשיו שמו אותו פה מעל החתמ"ר כמפקד הגזרה. והוא מדבר איתי. מתי זה היה? בערב כבר או שזה? בערב. בינתיים, מה קורה בין השעות? עד רדת החשיכה. עכשיו אנחנו עוסקים, עכשיו בחילוצים ובנסות לרכז את הכוח. איפה? באיזה אזור אתה נמצא לראשון? אני נמצא בין קנטרה למפרקת.
בואו באמצע. אתה רוצה את הפלוגה שיבואו אליך? כן, מכף, מה שתי פלוגות? יש שיירים, כי יש כאלה חיילים כבר שנפלטו החוצה, יש הרוגים ויש פצועים. אז בעצם אני רוצה לחדד את הנחשול של הצונאמי התנפץ בעצם על הטנקים. כן, כן. פשוט כל אחד. חד משמעית. פשוט צונאמי. תבין, זו דיוויזיה ה-18 שהיא צולחת באלפי חיילים. אלפי חיילים. זה קשה לעכל את זה. ומצוידים בהרבה מאוד RPG וסאגרים, הרבה מעבר לתקנים, כי הבינו שהם צריכים להתמודד עם הטנקים, עם יותר, עד יעשו גשרים ויביאו את הטנקים שלהם. בשלב הזה עוד אין טנקים בצד שני. רק אלה שיורים מהרמפות הגבוהות שהזכרתי קודם. עכשיו... אתה יודע כמה טנקים נשארו לך או שאתה... לא, אני עוד לא יודע. אני מתחיל עכשיו לעשות מה יש לנו. כוחותינו. כוחותינו ואיך אנחנו יוצאים. מ"פ מ' רוצה להיכנס לתוך מוצב מפרקת, לראות מה קורה, וזה אומר אני נכנס, הוא אישית, נכנס פנימה, וזה מילותיו האחרונות, נהרג בכניסה למוצב. מוצב מוקף על ידי מצרים. ואז קלמן אומר לי שתגבורת בדרך אלינו. ובאמת אחרי זמן מאוד, מח"ט 460, גבי אמיר מדבר איתי. הוא רוצה שאני אבוא אליו ואתן לו תמונת מצב. עכשיו, איפה הוא נמצא? הוא מגיע מאזור רפידים. שעה היא 8 בערב. הם יצאו ב2 עם הפגזת המטוסים. 6 שעות. מרפידים לפה. עכשיו, יש פה ציר, מאדים. הם על הציר הזה. והוא רוצה... מפקד החטיבה. כל החטיבה, מפקד... חלק מהחטיבה. אני לא יודע עוד מה מגיע, אני שומע אותו. אתה שומע אותו? אותו, אני לא יודע מה הוא הביא. הוא רוצה שאני אצא אליו ונתכנן ביחד מה לעשות. עכשיו, אני תקוע פה בין... אתה חושב שחלק מהכוחות עברו גם אותך? אני עם שני טנקים. לא, אני עם 2 טנקים פה. לא, אבל המצרים... כן, שיש טנקים. מאחוריי, יש מצרים מאחוריי, כן. אני עם פלוגה מהם, עם יאיר טל, סמך מ"פ של יונטי, שהוא רותם שם עוד טנק, ויש עוד טנק אחד שהוא חצי תקוע עם צריח לא עובד, אבל הוא נוסע, ויש עוד אחד קשיר, זה בערך מה שיש שם, ומסביב מצרים, והוא רוצה שאני אבוא אליו. עכשיו, שמנו את כל המקלעים של הנגמ"ש, אמרתי, חבר'ה, עכשיו, מכת אש עם כל מה שיש לנו, יש 3 מקלעים על הנגמ"ש, יורים מכת אש ויצאתי עם הנגמ"ש והגעתי אליו. עכשיו, אני מתאר לפי הסיפורים של גבי אחר כך, אני לא ראיתי איך אני נראה. אני שרוט קולי ושחור קולי מפייחתלו, מכל ההפגזות וכל מה שקורה. והוא אומר לי, תן לי תמונת מצב של הגדוד. אני אומר לו, זה הגדוד בערך. אתה מדבר עם הגדוד. כן. עכשיו, גבי מכיר אותי. הוא יודע שאני צוחק ככה מדי פעם. הוא אומר לי, יום טוב, זה רציני. אמרתי, תשמע גבי, זה הכי רציני שהייתי בו בחיים. אין. אבל יאיר טל היה שם, והיו עוד נשארו אותך. כן, אבל יש שני טנקים קשירים, כרגע. ובגזרה הצפונית אתה לא יודע שום דבר. שום דבר לא יודע מה שם. הוא אומר ככה, הוא אומר, טוב, יש לי פה גדוד מוקטן בפיקוד אמיר יופה, ז"ל. מה אתה מציע? אמרתי, אנחנו נביא אותם קודם כל למפרקת. זה הכי קרוב, ואנחנו נייצב את הגזרה פה. זה הערכה שלי. הייתי שם עכשיו. אומר לי, אבל אין לנו מפות ולא מכירים את הגזרה. אמרתי, אני אוביל אתכם. אז אני הופך למ"מ סיור של גדוד 198. ואני מוביל את הגדוד
פריסה, ואני אומר להם, הם לא מכירים כלום, ויש שם גדרות וסוללות ומוקשים, מסובך. אני מכיר. ואני מנסה להוביל, והם מגיעים עד לקו המים. תראה לי, וואלה, שלב א' לא רע. ואז גבי קורא לי, והוא אומר לי, תשמע, יש לי עוד כוח. מגיע עוד כוח. עוד גדוד מוקטן בפיקוד שילו ששון, הסגן שלו. אני יוצא עוד פעם משם, ואני מוביל, אמרתי לו, אלה לקנטרה. עכשיו, אנחנו נתפוס את שני המקומות האלה, ומפה נפתח הלאה. טוב, תוביל. ואני מוביל. עכשיו, קנטרה כבר כולה בידי המצרים. אמרתי לו, לשילו, שני הצדדים, אש לחצות את הזה ונגיע לצד שני. עד למוצב שלנו. ועשינו. ואני נכנס לתוך המוצב, פוגש את ינקלה, עזבתי אותו בשעה 11 ומשהו. בתוך המעוז שלו, שום דבר, בסדר. מסביב, מהומה, זה קשה להבין, המעוז בידינו, ומאחוריו, מזרחה, המצרים כבר בתוך העיר. גבי הגיע בעצמו גם כן. ואז אמרתי לגבי, תשמע, פלוגה בצפון, אני לא יודע מה, לא שומע ממנו שום דבר. רגע, דקה אחת לפני ומה המצב של הכלים הבודדים האלה שנותרו? צירפת אותם לא, בשלב הזה, לא. שלטת בהם, דיברת איתם? או שהיית מורכז במשרד? הייתי מורכז בדבר הזה. אמרתי, כל אחד, מי שמצליח לצאת, שיצא לכיוון מרתף. פשוט שיקח את עצמו אחורה, שיבוא למרתף. זה מה שהם עשו? חלקם. איפה? 2 בסוף. תכף זה סיפור ארוך. אנחנו כבר שעה וחצי בתוך הסיפור. כן? אוקיי. המעוז מצוין, רק מסביב מהומה ומהודקה. כן. ואז אני אומר, גבי, בוא, הוא אומר, טוב, בוא תוביל צפונה. ננסה לחבור אליהם, ולא עונים לי בקשר. לפני כן עוד שלחתי את יובל נריה, סמך מ"פ של כף, עם מחלקה של יחיעם, והם נקטשו. סיפור. לא קרה. טוב, אני מתחיל לנוע. עכשיו, מההפגזות הכבדות נוצרו בורות מאוד גדולים, ונפלתי עם הנגמש. אני מזכיר שאני על נגמש פה. נפלתי עם הנגמש לתוך בור לגמרי, עד הצריח. קדימה, אחורה, אי אפשר לצאת, מסביב הפגזה, ומצרים מצידי, מזרח לנו. כאילו, בשטחנו. בשטחנו, כן. וקדימה, אחורה, לא רוצה. עכשיו אם לא נצליח, עכשיו לחבר פה גרירה, זה מסוכן מדי. יאללה חבר'ה לקפוץ מהנגמש, כולנו עם הנשק האישי, אנחנו שוכבים על פאת הבור. עם הנשק כלפי המצרים, מזרחה. פתאום מופיע טנק צנטוריון מחטיבה 460, מכוון את הלוע עלינו. ואני חושב אולי, איך הוא יבין שאנחנו לא מצרים. אתה עכשיו בכלל לא מג"ב, אתה חייל חיש. עכשיו אני חייל במחפורת. עכשיו, המחשבות, יש לי מחשבות רצות, משהו קשה להבין אותו. תסביר, תספר. אני חושב ככה. הנה, אני מג"ד טנקים, אני מג"ד 9. איפה הגדוד? אין לי כבר טנק, אין גם נגמש, אני חייל ברגל, ואני שוכב עכשיו בבור הזה, בערך 200-300 מטר ממקום שנפגעתי בששת הימים, ושכבתי שם מדמם. והכל חולף לי ככה במהירות. אם אתה שואל שאם איבדתי תקווה, לא.
לא, זה עובר מהר, אתה לא חושב. אתה מרוכז בזה. לא, אבל הקטע הזה של להיות מגע טנקים, להיכנס למחפורת ולשכב ולראות טנק שבא מולך, זה... ואני חושב, הנה עכשיו הטנק הזה יורה בנו. צחוק הגורל, בסוף אני ארג בידי טנק ישראלי. כן, ואני עוד נפגע מטנק ישראלי. עכשיו הוא ברגע האחרון, הוא גם אין לו, שמו יקי ודמני. עכשיו, במקרה. עכשיו, הוא גם אין לו הסבר טוב. הוא אומר, ברגע האחרון, חשבתי, אולי זה... הוא היה יכול ללחוץ לראות מהמותן בכלל. כן. הוא עצר את הירי ברגע האחרון. כי הוא יודע שמצרים מלאים, הוא חצה מקודם את קנטרה. ואז, ויחיים עם הנגמה שלו מאחוריי. אז אני עליתי על הטנק של ודמני, שהוא היה מגדוד? מגדוד 460 מהגדוד המאולתר של הסמח"ט. אוקיי. של שילו. של שילו. קמב"ץ והמש"קים עלו על הנגמה של יחיים. ורק וידאתי שאף אחד לא נשאר, והפגזה לא פשוטה מסביב. עכשיו, אני בטנק הוא אומר לי, זה אתה. הכרת אותו? אני לא הכרתי, אבל הוא רואה סגן אלוף, הוא מכיר אותי, הוא יודע שאני מג"ד 9, אני לא הכרתי אותו. אז הוא אומר, טוב שהגעת, אני לא יודע איפה אני נמצא. אז עכשיו הסיפור שלנו, מי חילץ את מי, אני אומר, זה דו צדדי, אחד חילץ את השני. תן לו את הכבוד, בסופו של דבר יצאתי בזכותו, והוא אומר שהוא יצא בזכותי. ואז גבי, אני מעביר לרשת הגדודית את המכשיר שלו, שלי, של דוד 9. עובר לרשת גדוד 9. עובר לרשת דוד 9. מזדהה כמג"ד 9. הם מכירים את הכל, שמזדהה כמג"ד 9. אומר לכל תחנות, מי ששומע, ואני עובר גם בפלוגות, מי ששומע עכשיו, לנוע לכיוון מרתף. לא חשוב איפה אתם נמצאים, נקודת הריכוז במרתף. 10 קילומטר, מי שלא זכר במפות, איפה, מה, מי, ככה. אף אחד לא שמע. אבל אתה מבין שאף אחד לא שומע? לא, אני לא חיכיתי לתשובה, לא התחלתי לחפש. לא, אבל אתה עוד אופטימי? אני עוד אופטימי, לא יכול להיות. מה? בסדר. קרה משהו, אבל יש. ואז גבי אומר לי, בטל, התחילו להסתבך הגדוד של שילו. רגע, אני רוצה להבין את המצב. אתה איש צוות 5 בטנק של יקי מדמני. אני המפקד. אני לוקח את הפיקוד. כן, כן. עכשיו אני יש אנשים על הטנק? יש. ולאן אתם נוסעים עכשיו? עכשיו, לא, אז אני מדבר אני עובר לרשת חטיבתית של 460. הוא, יקי עכשיו מעביר לי... הוא הטנק, הוא הקמב"צי. הוא יקס שאתה עכשיו מספר את זה, שהפכת אותו. לא, הוא היה בסדר גמור. ואני אומר לגבי הוא אומר לי, התחילו להסתבך הטנקים של שילו בתוך קנטרה. מה שנראה בסדר, והטנקים של אמיר מסתבכים במפרקת. בקיצור, החטיבה מסובכת כולה כמונו לפני כן. בגלל שהיו מצרים גם בעורף ובכל הצדדים. כן. והוא מחליט שאני אוציא אותם החוצה. גם את אלה. אז אני, בסדר, אני נוסע, ומי שמצליח נוסע, לא יצאו כולם. ואז אני מתיישב על הדיונה במרתף, ומתחילים להגיע אנשים, כי בכל אופן, מהגדוד. כן. אתה מתחקר אותם? כן, ואין תשובות בדיוק. כל אחד יש לו תמונה מאוד חלקית. אתה מנסה לגבש את התמונה... אני לא מצליח לגבש תמונה מלאה.
ואני נעזר בצוק, שהוא עוד במחנה. והוא אומר לי שמהפלוגה הלמד, הצפונית, יש קשר עם המחלקה באורקל, והצמד שהיה צריך להגיע לבודפסט, הוא בבודפסט, הוא בסדר. מכל הפלוגה הזו. זה פחות או יותר מה שהוא מבין. עכשיו, כי אני יודע היום שטנק הלך לעזרת טנק, והעסק הסתבך, וזה דומינו שאחד סיבך את השני. והצמד הזה שבבודפסט, שפיקד עליו שאול מוזס, זה המ"מ היחידי שלא נפגע גם, מכל הקצינים בגדוד. לא, יש עוד מ"מים פצועים, אני אומר, לא נפגע. והוא הגיע עם 2 טנקים בדקה האחרונה לבודפסט. טנק הגור התקלקל לו הירי ונשאר, טנק אחד עובד. השני מחסן תחמושת לטנק הזה, עד שתקנו אותו. והוא ברגע האחרון, הוא עצר את היו מספר התקפות שם, גם על הסרטון, גם אמפיבים דרך הים, גם קומנדו שנחת פה, מכל הכיוונים, כל יום משהו אחר. טנק אחד, שעבד נכון, בזמן הנכון, אחר כך הצטרף גם השני, וזה המעוז היחידי, בכל תעלת סואץ, שלא נכבש ולא פונה ולא ננטש. והחזיקו פה את כל המלחמה. נכון שאת החיילי המוצב שם אחרי יומיים החליף קורס מ"כים נחל, את החיילים של, מה שמו? שכחתי את שמו. שעשה את המהומות אחרי לא. מוטי אשכנזי. מוטי אשכנזי, איש מילואים, כל אנשי המילואים הוחלפו אחרי יומיים, ואחרי זה העסק נסגר שוב, והיו צריכים לפרוץ. בקיצור, סיפור ארוך ביותר, אבל זה הצוות היחידי. עכשיו יש פה על הטיימליין ביום, בשבת. עכשיו אנחנו כבר ביום ראשון. עכשיו ביום ראשון, שחר עולה? השחר, כבר אחרי שחר, אנחנו בבוקר. כולכם כל השרידים באזור מרתף. אנחנו יחד עם 460 או ש... לא, אז 460 לא רחוק מאיתנו, מתחילים להתארגן בחניון, לאסוף את כל השרידים שלהם. הם בהתארגנות מחדש. ליקוט כל החטיבה מחדש. ואז... יוצא לך לדבר עם המג"דים, עם האנשים שגם, שכאילו, להתרשם מה הם עברו, מה המשפחות שלך, לא. במה היית עסוק? הייתי עסוק בלהבין מה קורה בגדוד. קפצתי לתאג"ד לראות אצל דוד עזרא מה נשמע. הגיעו הרבה מאוד, הוא טיפל ב-300 נפגעים. ב-300 נפגעים, מעבר לסי גידס. והם כולם, כל החופשים וזה, הם כולם מוכתמים בדם. יש שם בחוץ אלונקות עם סמיכות מכוסות, זה תמיד קצר או רגליים או זה... אתה מבין שהם כבר לא. ויש כמה שאני מצליח לדבר, היה מתק בשם בן אבו, תוקע לי מבט, אומר, עשיתי את המקסימום. איש שרוף ב-70%. ויש מ"מ שקיבל כדור מתחת לכובע הטנקיסטים, בחלק האחורי, ובזכות דוד עזרא הוא חי, הוא משותק וזה, אבל... ויש פה סיפור אחד, כל טנק פה זה סיפור בפני עצמו, ואין לנו... לא, אנחנו רוצים לשמוע את הסיפור שלך, אתה מבין? כן, אבל... הם סופרו והם... כן, אבל יש פה סיפור מעניין עם המחלקה הצפונית ביותר באורקל, שנגמרת בטרגדיה. ימי. במחלקה ההיא היה מ"מ בשם איציק רוט, שהם היו בתדריך אצל מפקד המוצב, בשעה 2 התחילה ההפגזה, והתרגולת הוא שהטנקיסטים רצים לטנקים ומוציאים את הטנקים מהמעוז החוצה. היו עמדות מבחוץ. בריצה, בעלייה לטנק הוא נהרג, המ"מ.
וסמל המחלקה, שלמה ארמן, הופך להיות המ"מ. והוא מנהל את המחלקה, אחר כך מגיע טנק מצמד שהיה צריך להיות בלחצנית, אבל המ"מ נהרג, שפרינגר נהרג, והנהג, המת"ק, רוזנברג, כל הצוות נהרג, פה נהרג רק המ"מ, נפל בפנים. הנהג לוקח את הטנק, מגיע עד אורקל. איך הוא ידע להגיע? פשוט נסע. אולי מסיורים שלנו. שמו דורון בן שמעון הנהג. הוא הגיע לאורקל, והוא יוצא מהטנק והסרבל, הטנק בוער. הסל צריח בוער. כן. והם נדלקים, ארמן מגלגל אותם, מחבא אותם, בודק את שמעון שפרינגר המ"מ, הוא קובע את מותו. אז יש לנו כבר 2 מ"מים הרוגים באורקל. וארמן מנהל את כל האופרציה. הוא גומר לסדר ולהחליט מי ומה, וחוטף הטנק הזה, טיל סאגר, ומתפוצץ הטנק הזה. והם נשארים עוד פעם, 3. ואז הם 2 נצמדים לצד אחד, השלישי לצד השני, מאבד את הקשר איתם, והוא בשלב מסוים נע דרומה, לבד. מאיזה סיבה? מסיבה שהיה לו נתק מהצמד שלו, והוא רוצה לחזור לכוחותינו. ואיבד את הקשר. הקשר שלו לא עבד. בדרך תקפו אותה, הוא יצא מהטנק, המת"ק עולה על הצריח לתקן משהו, הוא מתרסק, פוגע בו. אין מת"ק כבר. הטנק עכשיו נוסע? עכשיו הטנק נוסע, אותו דורון, שהוא הנהג של הטנק ההוא, עולה להיות מת"ק בטנק, הוא איש 5 בטנק הזה, והוא הופך להיות פה מת"ק, ואני מגיע למרתף. למה אני מסייך את כל זה? כשאנחנו יושבים שם ואני מתחיל, מי לנו? מגיע טנק מגיע כולו שחור, הוא חצה את כל המצרים, 40 קילומטר, ויוצא דורון. עכשיו יש לי זיכרון טוב, אני שיבוץ הקרבי של כל הגדוד, אני מכיר. אני לא טענה כששפרינגר, מה אתה פה? הוא אומר לי, אין שפרינגר. הוא מספר לי בקצרה מה היה שם. ואני שולח אותם להתפנות. הקצינים של פלוגה חף, נועם והמ"מים שלו לוקחים את הטנק הזה, זה הופך להיות טנק הקצינים. שאחרי יומיים הם בגזרה המרכזית נהרגים. בגדוד של אמיר יופי, ב-190, כי אנחנו הצטרפנו, עכשיו מה ההחלטה? אני מחליט. זה יום טוב, זה ממש מאוד מאוד חשוב, זה דבר, כאילו, אם תשאל אותי, אנחנו הגענו ללב הסיפור. קבלת ההחלטה, כאילו, בעקבות תמונת המצב. ההחלטה לא פשוטה. אני יודע, יש ביקורת על ההחלטה הזו. אתה חייב לתת את לב ההחלטה. אני אסביר את ההחלטה. אגב, זה הפנקס של המג"ד עם כל השיבוץ של אז. כל השיבוץ של המלחמה פה. עם הטאג של חטיבה 14. יום ראשון, יום ראשון בצהריים. אחרי אתה יושב ליד התאגד? לא, במרתף. במרתף. עזבתי את התאגד, חזרתי לפה. ומה, אני יושב... חפ"ק, עשית... אני רוצה להבין את הסיטואציה. אנחנו רוצים להבין את הסיטואציה. להבין את הסיטואציה. אנחנו יושבים על הדיונה. נועם, מ"פ חף וכל המ"מים, סמ"ך מ"פ שלו, יובל נריה והמ"מים, זה צוות אחד, הקמב"ץ שלי, יורקה, אני, שמגיע אחרי זה יאיר טל, סמ"ך מ"פ מ"ם. ופחות או יותר, אולי היה עוד מישהו, אני לא זוכר. עכשיו ניתן איזשהו שיח? כן, יש שיחה, מה עושים? מה עושים? עכשיו, אין לי, עכשיו אני נכנס לראש שלי, אין לי תמונת מצב של בכלל מה קורה במלחמה הזו, לא מדבר על חזיתות אחרות, אבל אפילו פה,
ואני חושב, אני לא יודע שהמילואים כבר בדרך או דברים כאלה. אני חושב שמפה והביתה אין שום דבר. ולכן... ההולנדי שמחזיק את ההולנדי, כן, כן. אז אני חושב, אז אני מנסה להיכנס לראש של שם, שאנחנו, לא משנה מה שנעשה, נצטרף למאמץ המלחמתי, מה שאנחנו יכולים לעשות. אחר כך נטפל בשיקום של הגדוד. עכשיו, מחזק את הדבר הזה, מגיע גבי אמיר, המח"ט. אנחנו יושבים ככה על הזה. אומר לי, תשמע, יום טוב, אין עכשיו גדוד 9. ככה אומר גבי. זו אמירה מאוד מאוד קשה. כן. וקצין האג"ם שלי נהרג בקנטרה, איפה שיצאנו עכשיו, שהוצאת אותנו. ג'אפקו קראו לו, יגאל ג'אפקו. הוא נהרג בקנטרה כמ"פ או משהו, מהגדוד המאולתר הזה של שילו. ואתה מכיר את הגזרה, וזה יכול להיות לי, אני מבקש ממך, זה יכול להיות לי לעזר רב אם תהיה לידי עכשיו במערכה הזו. עכשיו זה מתחבר למחשבה שלי לפני כן, שצריך לעשות, לא משנה מה, להצטרף למאמץ. וחשבתי, נכון לרגע הזה, זה לטובת המאמץ המלחמתי, לא למורשת של הגדוד, אלא למאמץ... לא מה שייכתב מעל דפי ההיסטוריה. כן, אני חשבתי שלא משנה מה נעשה, כל אחד שנצטרף, ואנחנו מצטרפים ל-460. אבל הבנת שזה משהו מאוד מאוד קשה, שזה לא... לא, אבל חשבתי שזה רגעי, ואנחנו מסדרים את זה אחר כך. עכשיו, שזה הלך והתמשך, וכל פעם אני נפגש גם עם ברן, הוא מפקד האוגדה, והוא גם מפקד גייסות שריון. ואני אומר לו... אז רגע, אז אתה לוקח את הדברים, בעצם נפרד מיאיר טל כן, אני ויורק קרקו. מה אתה אומר להם? תשמעו, אני הולך... לא, אנחנו הולכים כולנו ל-460, הם מצטרפים לגדוד 198 ואני לגבי אמיר. זה היה באותו מקום. הרגשת כאילו, שאלה סטרייטפורד, הרגשת כאילו איזשהו הקלה, וואלה עכשיו אני ירדה ממני אחריות, אני... לא, הרגשתי חרא בלבן. וכאילו מה... כאילו, אני לא ידעתי, אגב, שבגזרות אחרות יש מצבים, לא כאלה, אבל יש מצבים קשים. וחשבתי, אנחנו, תראה מה קרה לנו, אבל אנחנו נעשה עם מה שאפשר, ואחר כך נשקם את זה. זה מה שחשבתי. עכשיו, היו פגישות בהמשך עם ברן. עוד רגע. אז לקחת את הדברים, עלית על הטנק, או לא יודע, גבי על טנק? נגמש. על נגמש? ונהיית קצין אג"ם שלו. כן, אבל המשכתי לקרוא לעצמי, לא קראתי לעצמי יולר. לא יכלתי לעשות את זה. היה ברשת הקשר, בבט"ש, המג"ד 9 נקרא דרכון. וככה המשכתי לעצמי, זה קודקוד דרכון. ככה המשכתי לקרוא לעצמי. זאת אומרת, זה הענף שנאחז. הענף, אני נאחז לפחות בשם, ויחיים עם הנגמש רגלי איתי. כל המלחמה, אגב גם כן. וגם הוא, קראתי לו קודקוד יאון, אמרו יש לו נגמש אחד, אין לו כלום. אתה עולה על הנגמש של גבי, ולאן אתם יוצאים? לאיזה... יש חניון, מתארגן חניון, ויוצאים, מתחילה התקפת הנגד מצפון לדרום. גרוע ביותר, ואחרי זה 8 לחודש, עוד יותר גרוע. זה כבר כתבו הרבה סיפורים. כתבו הרבה סיפורים. אנחנו מדברים על יום טוב, ואתה עם גבי... כן, ואני... כן, מה פה? אתה נעול בתוך איזשהו מקום שהוא לא טבעי לך, כן, כן, לא. הגדוד שלך, איפה הוא? לא, מרגיש לא טוב. לא טוב מרגיש עם זה. ואז הפגישות עם ברן, כי יש כל פעם פגישה עם ברן.
אגב, יש לך מהלכים שאתה רואה אותם כקצין אג"ם, כן. מנקודת מבט של מג"ד, אתה אומר, רגע, מה אתם עושים עכשיו? למה אתם לא מרכבים את כן, הנה, בשמיני לחודש, בשמיני לחודש היה ויכוח קשה מאוד. בין מי למי? ביני לגבי. אוקיי, ספר. המצב הוא שבסיטואציה של אי הבנה של רשתות הקשר, המח"טים באוגדה של ברן היו גבי אמיר, זה מח"ט 460, היה אריה קרן מח"ט 500 ונת קניר מח"ט 217. ובהתקפה הזו מצפון לדרום שהולכים, זאת אומרת נתקה הוא כאילו הקרוב ביותר לתעלה, ואנחנו 460 איפשהו באמצע, גם כן בהתחלה מובילים אבל אחר כך, ואריה קרן היא יותר מזרחה בכלל, חטיבה 500, בשלב ראשון לא משתתפת כמעט, היא נוסעת על ציר הרוחב. ודובר על השמיני לחודש, ואנחנו עומדים ליד מקום שנקרא הברגה. זה דיון הגדולה. ואני רואה פתאום אני רואה גדוד טנקים שלנו, עומד שם. אמרתי לגבי, אני רץ לבדוק מי זה הגדוד הזה, בואו, אנחנו צריכים לצרף אותו להתקפה. ואני עולה על הטנק, זה עמי. לא רדיאן. עמי מורג. עמי מורג, חטיבה של חיים ארז. ואני אומר לו, אנחנו פה, בואו תצטרף אלינו למתקפה. הוא מדבר עם חיים, וחיים אוסר עליו, כי בדיוק לוקחים את כל האוגדה ומזיזים אותה דרומה. זה השלב הזה, שמריצים את האוגדה דרומה. בחינם. עכשיו, ואני אומר לגבי, בוא נתקדם, יש ויכוחים על, בכלל, אני רוצה להתקדם הלאה, כי אני חושב, אנחנו לא רואים טוב את הקרב, יש שמש בעיניים, יש שם סמטוחה שלמה, הגדוד של אסף יגורי, שהוא של נתקה, הוא נופל בשבי בסופו של דבר. יש שם גדוד של חיים עדיני, שהוא שלנו, והוא גם יוצא בשן ועין. ואנחנו מקבלים את הגדוד של שימשי. בלגן שלם. זאת אומרת שלא רק תמונת מצב של האויב, אתם לא יודעים, אתם גם בכלל לא יודעים תמונת המצב של כוחות. אני רוצה להתקדם יותר קדימה, כי לסדר, לדעתי אנחנו לא מסדרים טוב את המתקפה הזו. והיה שם ויכוח, וגבי אומר, מפה שולטים יותר טוב, ואני אומר לו, בואו נלך יותר קדימה. ובא לי בשלב מסוים, מה אני עושה פה בכלל? בואו נחזור, נלקט את השרידים. אני צריך לריב פה עם המח"ט, וככה הייתה פגישה אחר כך עם ברן, אמרתי לו, אתה מפקד גסות שריון, אני רוצה לשקם את הגדוד. הוא אומר, עוד קצת המלחמה, כבר מדברים מלחמה בימים כבר. נייצב את המצב, אחרי זה נצלח את התעלה, כל פעם באו עוד משהו. וראיתי, אני צריך סיוע, אני לא, מאיפה אני אקים בלי, אני צריך סיוע ממישהו. ובאמת, מעבר לתעלה זה קרה, ונסעתי חזרה אבל יש חבר'ה שכן מתקשרים אליך במהלך הזה, קודקוד, טל, יובל, מישהו עוד שומר איתך על איזה קשר, על איזה, או שזה... לא, אני רואה מדי פעם מישהו, למשל, שצלחנו את התעלה. ועוד פעם, אני אמרתי לגבי, אני הולך, כבר היה גדוד של עמי מורג, של גיורא לב, שהיה כבר הראשון, של חטיפה של חיים ארז. אז אמרתי לגבי, אני הולך לגדוד הזה, לא יודעת של גיורא. הולך לפגוש אותו, להבין פה מה קורה. שקט, אגב, פסטורליה מוחלטת. אחרי תופת שעברנו בצליחה, נשבר הגשר, סיפור שלם. אגב, שם ג'קי אבן היה מפקד המג"ד שלי מזה. הכוונה ובלגן בתוך... הם זיהו את מקום המעבר וסיפור קשה מאוד. עכשיו אנחנו כבר פסטורליה בצד שני. ואני מגיע לגיורא לב ואומר, תראה, שקט, פה אפשר להגיע עד קהיר, אין שום דבר.
עכשיו, הגדוד הראשון שלנו שעבר היה גדוד של לפידות, היה גדוד מאולתר, ובגדוד של לפידות היו טנקיסטים שלי גם, שנפלטו מטנקים ואני רואה, וקופצים מהטנק, שניים בהם מחבקים אותי. ארנון גורס, הוא מתק מניר צבי, ויש סלם, והם שתי פלוגות שונות, שהוא תותחן בטנק הזה. מפקד הטנק הוא ישראלי, מדוברת, לא מהגדוד שלי. שני אחים ישראלי שנהרגו. והמפקד והנהג היה סמב"צ אצלי, שהייתי קמב"ץ דודי. והם מבסוטים, אז המג"ד. טוב, אני נפרד מהם, מהפסטורליה, יוצא טנק מצרי מתוך הסבך, וכל אלה שתי דקות אחרי זה, והם נהרגים. זאת אומרת, הם ניצלו מהשלב הראשון, נפגשו איתי סוף סוף באיזו פגישה פה, והם נהרגים פה. והכל זה סיפור. ואז מעבר לתעלה, באמת, בשלב מסוים, ברן, איפה הוא התקשר היה מוטקה ציפורי, היה קצין שריון ראשי במילואים. סבג, הנהג שלי, כל המלחמה הזו ליווה אותי, שמר קשר עין בכל התופת הזו. עם הג'יפ? עם הג'יפ. הישראלי הישן. ואמרתי לו, יאללה, לקסטינה, תעיר אותי שנגיע, ואני לא יכול גם להירדם. פתאום אני מעכל כל הדרך. רק אז הקלת באיזה תאריך זה... עד אז עבדת. אחרי הצליחה. 20 אולי. 20 לחודש. מה אתה חושב? כן. מה, כאילו איפה, באיזה state of mind היית? הייתי ב-state of mind שמושיעים את כאילו, עזוב אותך עכשיו עזוב אותך עכשיו, צריך לעשות מה שאפשר להושיע את המצב. עם מה שיש לך. ושראית אנשים שלא הצליחו לעמוד בזה, מה חשבת, מה עשית, מה חשבת לעצמך? כי מסביב אנשים נפלו כמו זבובים, לא? חלק גם נפשית, לא? כן. לא, אז זה כל אחד איך שהוא בנוי. אז מה אתה חושב עשה לך יותר... מה גרם לך בעצם לעבור את ה... לעבור את זה? כן. מאיפה לך את הכוח הזה? שתפו אותך, עשו אותך, התפרק לך הגדוד, עלית על זה, ירדת מהטנק, באת, הלכת. איך, מאיפה היו תעצומות הנפש האלו? אני לא יודע. אני לא יודע. אם אני חושב היום... לא, אני חושב... קודם כל, המבנה הנפשי כנראה של כל אחד. דבר שני, התפקיד. התפקיד עוזר לך, זאת אומרת, המחויבות לתפקיד, המחויבות ליחידה. שבסופו של דבר, אני לא יכול לתת לזה, זה צריך להחזיר את זה, לתקן את הדבר הזה. גלגל אחורה. גלגל אחורה, לא יכול להיות דוטה שלא יהיה. וזה פמפמתי לברן, הוא אמר לי, בסדר. פמפמתי, הצלחתי. ולא יכול להירדם, נכנס לקסטינה, ללשכה של ציפורי. עכשיו, אני מהמלחמה, כולי ככה, הוא קיבל שוק. הוא אומר, איך אתה נראה? עכשיו, אני מתאר לעצמי, הוא מכיר אותי לפני כן. והנה, הוא פתאום רואה את המלחמה במשרד שלו. במלוא הדרה. בקיצור, אמרתי לו פעם, נשב, מספר, אין לי איזה. אז הוא אומר, טוב, בג'וליס התחילו להקים משהו בשבילך, תלך לשם. אני נוסע לג'וליס. מפקד ג'וליס בחירום, יהודה גביש, היה מפקד שלי בפנימיה בשנה הראשונה. והנשיא בית הדין לערעורים, נדמה לי, או משהו. גם הוא אב שכול. ובאמת, ויש איזו פינה שמקימים, ויש שם, פוגש את יאיר טל. שיצא מהבית חולים, כן, ויש שם כמה חוזרים מבית חולים, מהגרעין של הגדול, יש שם. ויש... גם הם חדורי... כן, רוצים להחזיר, כן, חייבים להחזיר. זה גרעין קטן מאוד. רוב הלוחמים
הם כאלה שבאו מחוץ לארץ. חולניקים. חולניקים שבאו צ'יק צ'ק, צ'יק צ'ק, חצי שנה הם היו במילואים. כן. עכשיו, חצו לארץ במילואים. כן, כן. עכשיו רק ועכשיו מי שמארגן, רגע, מי שמארגן את כל זה, זה עמוס לוריה. עמוס לוריה היה חייל שלי בעברו, והוא היה בכוח עמוס כץ ברמת הגולן, הוא היה קמב"ץ שם, ובשלב מסוים עמוס הוא היה גידם ממלחמת התשה, ואחיו היה האלוף רותם, ורותם בשלב מסוים שלף אותו מרמת הגולן, והנה הוא פה מקים יחידה. עכשיו, אני לא ידעתי עד כמה רותם מעורב פה, כי אנחנו מחליטים על איזה אימון קצר בניצנים. נוסעים מג'וליס לניצנים, יורים, העיקר שירגישו שהם משהו יחידה, ומיד מקבל טלפון דחוף לרדת עם הגדוד למטה. עכשיו, הגדוד היה מלא, 36 טנקים ו5, מלא. תזכיר את המ"פים, אם אתה זוכר את השמות של זה. לא זוכר, כי זה התחלף כל הזמן. אוקיי. גם יש לי בראש את הם המקוריים. זה חתום לך. זה חתום לי לגמרי, כן. עכשיו, מגיעים לרפידים עם המובילים, ואני כוח התקפות נגד פיקודים. מתקשר אליי שי תמרי, קצין אג"ם הפיקוד. אני כפוף לשי תמרי. ואומר לי, עכשיו תעבור את התעלה לחיים ארז. שולחים אותי להיות דוד אצל חיים ארז. באיזה תאריך זה? 20 ומשהו, לא זוכר. אוקיי, עכשיו... כמה זמן לקח לארגן את הגדוד בג'וליס? יום אחד. לא, הם התארגנו כמה ימים כאלה. לא, אבל לך... אני יום אחד. שיהיה לך קמב"ץ, שיהיה לך קמ"ן. יום אחד. אני בחזרה. אגב, שאתה מרגיש בטוח בזה, כאילו אתה, או שאתה מבין שאתה הולך על קיר תרנגולת? אני לא כל כך בטוח. אבל אני רואה שיש מוטיבציה לאנשים, הם לא יודעים מה היה פה בכלל, ואני לא מנסה להסביר להם, וחוץ מהגרעין שלנו, המקורי של 9. הרגשת שהחזרת לעצמך את ה... חזרה לך... כן, עכשיו... עשיתי, החזרתי את גדוד 9 לסד"כ. עטרה ליושנה. עכשיו, איפה זה בא לידי? קודם כל, פתאום זה כוח התקפות נגד פיקודי. אוקיי. ואז עמוס לוריה אומר לי שהוא לא יכול להמשיך והוא מתנתק. עוד פעם אני בלי סמג"ד. טוב. ממשיך הלאה. עובר את התעלה, מגיע לחיים ארז. הוא מבסוט. חברים. זהו שזה היה מסודר. היה מסודר, מהר. זה כנראה, זה היה הכוח הכי רציני שהיה. עם מכליות דלק, עם משאיות תחמושת, הכל, קומפלט, כמו שאתה מכיר גדוד. כולם מימ"חים שננטשו, של דברים שלא היו מקולקלים, תקנו את זה ותגיע. אוקיי, עוברים את התעלה, ויש תקרית. זה בשלבים שיש הפסקת אש ומתחדש. הייתי מבסוט שיש תקרית. ואז אתה רואה את ההבדל, עולים לזה ואני אומר, אני מרביץ פגז עם הטנק, והתותחן אומר לי, מה לראות? פקודה. הוא רגיל, מכירים אותי בכלל שלימד את התותחנות וזה. אני אומר לו, תירה, זה הפקודה עכשיו, תירה. טווח קרבי, תירה. ואז הוא יורה ואתה רואה שיתר הכלים יורים, פתאום מקבלים, חייבים את הביטחון הזה, להבין שהם במלחמה עכשיו. וככה אני מסתובב אצל חיים ארז כמה ימים, ואז אמנון רשף רואה אותי פתאום. זה המח"ט שלי, חטיבה 14. הוא הלך לאריק שרון, זה באוגדה של אריק. זאת אומרת, התחלתי באוגדה של מנדלר, הייתי באוגדה של ברנד, עכשיו אני באוגדה של אריק. והוא הלך ועשה מאמצים אצל אריק, וחזרנו לחטיבה 14. ואז ראיתי, זו סגירה סופית של הסיפור, גדוד 9, חטיבה 14. ועובדה היא שגדוד 9 קיים עד היום.
כאילו, זה לא ברור, אבל זה... כן. אז מה, כאילו, רגע, אבל היה עוד קרב אחד, היה לכם עוד קרב בסואץ? לא, בסואץ היה ב-460. שהייתם עם 460, הייתי בחלקו ושם עזבתי. אז בעצם נפרדת מהם. כן, כן. אוקיי. ואז? ואז, עכשיו, לא, עכשיו מעניין. אתה אומר, הנה, איך אנשים מתקשרים וזה וזה. השמועה נפוצה. וכל יום היו מגיעים אנשי צוות ומת"קים שהתגלגלו לכל מיני יחידות, או שחזרו מבית חולים. ורוצים לחזור לגדוד. באמת, יש להם כתובת, יום טוב. יש להם כתובת, יום טוב זה, ומוצאים אותי. איך? אני לא יודע. שיא השיאים, אני מקבל, היו אז גלויות כאלה של האגודה למען החיה, לכתוב הביתה, זה לא ימי הסלולרי. אני בחיים והכל בזה. אוהב אתכם, כן. אל תשלחו, תשלחו תחתונים וגופיות. עכשיו, הנהג שלי, רפי, היה מוביל מכליות בחזרה מזרחה, היינו מעבר לתעלה, זה 80 קילומטר מקהיר, הגדוד. ואז השיחות היו ב-101, אבל זה לא קו ישר. עכשיו, והוא מביא לי גלויה כזו, ויש שם רשימה. מפלוגה כך, מפלוגה למד, מפלוגה מהם, אנחנו המת"קים החדשים, חבר'ה שנפלטו, ועשו קורס מת"קים של שבוע וחצי, ועכשיו אנחנו רוצים לחזור לגדוד, הם מת"קים חדשים. אמרתי, איפה? הוא אומר לי, שמה, הוא לא זוכר בדיוק איפה. אמרתי, עכשיו נוסעים חזרה, תראה לי איפה. נוסעים, מסתובבים, חטיבה 600. מגיע לחטיבה 600, טנקי M60. פה, מצאנו אותם. קפצו עליי, האבא הגיע, 3 טנקים מאוישים על ידי החבר'ה האלה. אמרתי להם, תניעו עכשיו ואחריי. לא שאלתי אף אחד, גנבתי לטוביה את 3 הטנקים האלה. עד היום אתה חייב לו. עד היום, הוא גם מפקד שלי בקורס מפקדי טנקים. וחזרנו והחזרתי אותם לגדוד. ואז אמרתי, וואלה, יש את הצמד בבודפסט. צריך גם אותם. טוב, נוסע חזרה לבלוזה. לא, מהמלחמה לא הייתי שם. נכנס לאלוש. ואמרתי לו, אני רוצה את הצמד. הוא אומר, לא, זה כוח הקומנדו של הגזרה, לא... עכשיו מעליו היה ששון יצחקי, היה מפקד הגזרה. ראיתי עם אלוש, לא הלך במלחמה, לא ילך גם עכשיו. הלכתי לששון, אמרתי לו, אלה שלי, אני מבקש אותם. והוא הבין, הוא אומר, קח אותם. היו לו 2 חטיבות אז שם, חטיבה של פדלה וחטיבה של צבירם. טוב, באתי לשם, גם הם קפצו אליי. תשמע, זה קשה, כנראה שהחשיבות של חיילים, השייכות ליחידה, ולהיות חלק ממנה, ולחזור אליה, ושהיחידה קיימת. קוף החול, שתקום... קוף החול. והחזרתי את המחלקה הזו גם כן. עם שאול מוזס, דני הרינג התותחן, רן הטנק קשר, ברזיון הנהג, חזרה. כאילו הם נסו עם הטנקים חזרה אליך? עם הטנקים. עכשיו יש ויכוח. אני אומר, עם הטנקים. מוזס אומר, הבאת לנו אנשי מילואים, ונסענו באוטובוס. ואנשי מילואים נהגו בטנק? לא, החלפנו אותם. השארנו את הטנקים. לא יודע, כל אחד שישאר עם הזיכרון. שמה הם היו? M48 הטנקים? כל הטנקים? שלנו? כן. A3. A3? כן. כולם. דיזל, תותח 105. תגיד, איך הצלחת בסוף באמת לגבש את התמונת מצב? הרי זה היה בשלבים, לאט לאט הבנת את הטנק, שהטנק הזה עליו. כן. כאילו, מתי הצלחת להבין את כל הדבר הנורא הזה שקרה לך? אני לא בטוח שהבנתי. אגיד לך. עד היום אתה אומר, אני לא בטוח. לא, עכשיו אני כבר יודע, כן. אבל אז, אתה ביקשת שאני אכנס לעיניים של אז.
אני לא חושב שהבנתי, כי המכה הייתה כזו גדולה, שאני לא בטוח שהבנתי שזה חזק ביותר, ושאין מסביב כלום, זה הבנתי. כמה, מי נשאר בדיוק, מי הלך לפה, מי עבר לטנק ההוא, מי עכשיו רק מקולקל ומתקנים אותו. כי היו עוד אחרי זה כמה שאפשר היה להחזיר פגיעות קלות, נגיד, שאפשר להחזיר לקשירות אחרי כמה ימים. אבל בשלב הראשון, אני אומר, התמיכה למחשבה שלי הייתה של המח"ט, של גבי אמיר, עכשיו אני מכיר, הוא בכיר המח"טים של השריון, נכון? מפקד 460. והוא אומר לי, זאת אומרת, הוא מחזק את לא אני הצעתי, אני אבוא אליך. כן. הוא בא לבקש. וחשבתי, אם זה מסייע למאמץ, אז עוד כמה ימים נקים את העניין. אז אני אומר, אבל אוקיי, עבר, ויש לך כבר גדוד, ויש לך, ואתה מתחיל להפנים את ה... מתי באמת אתה עובר למוד הזה שאומר, וואלה, מה? תשמע. אני אכלתי אותך, אבל על הביג טיים. אני והחיילים שלי והגדוד שלי. אני אגיד לך, זה קרה מיד שהפסיקה לחימה. כן. בסוף החודש כזה. כן, ואז גם הטילו, כל המשימות האלה פתאום מטילים עלינו. למשל, קורס מפקדי טנקים. עשינו שם בפאיד, מעבר לתעלה, בגדוד. יש לי צילום עם אריק שרון מסדר. גם אמרתי, המסדר הזה יהיה, שיביאו תזמורת צה"ל והכל, נעשה את זה כמו שצריך. שם, בפאיד. וכל זה, במשך השנים, אני גם אמרתי, ואני אומר, גם לבקר את כל המשפחות. אז התחלת לעבור לבקר משפחה? כן, אבל גם חשבו שהמלחמה מתחדשת, אז הייתה כוננות, ולא היה לי סם גד, ואני לא יכול לצאת. וכשאני מגיע, פתאום יש כוננות חזרה, ואתה חוזר חזרה, ואתה לא מספיק. ואתה בדילמה, מבקר פצועים, או הולך למשפחות. ואתה מחלק, חלק מזה וחלק מזה. והם שמעו שאתה לא היית, ומתחיל להתפתח סביב הסיפור הזה. וככה מה שאני, התפיסה שלי עד היום, וככה אני חותם בכל המקומות, זה מג"ד 9 לכל החיים. אני לא סתם אומר את זה, אני מרגיש אחריות. אתן לך דוגמה. יש צוות של סמ"פ למד, שהוא צוות נהדר עד היום. כן, כתבתי את זה בספר, אבל... אז שם סמ"פ מירון אלתגר. תותחן דני גילת, הטנק קשר שהוא מתק. קלר, יעקב קלר, ונהג חיים מוצפי. הם באו לסייע למ"פ שבא לסייע למ"מ. וזה צמד. למתק, הצמד קוראים יוסי פלד, לא האלוף, זה אמר ראשון יוסי פלד. יוסי פלד נפגע והצוות נפל בשבי, 2 נהרגו ו2 נפלו בשבי, ומירון המשיך עם הטנק עוד, נפגע, כנראה שהם קפצו מהטנק, והם הרגו אותם וקברו אותם המצרים. וזה בחקירות כבר של איתור נהדרים. ואתם ממשיכים לעסוק בזה עד היום. הייתי עם המשפחות האלה במצרים, במקום שזה קרה. שהייתי אז באוגדה של אריק שרון, ושמעתי שצוותים מהרבנות מחפשים. ואז פניתי, ואמרתי, מה הרבנים יודעים? הייתי עם זקן מהמלחמה, לא התגלחתי, ולקחתי עם איזה חייל כיפה סרוגה. היה לי אולי 2 חיילים עם כיפה סרוגה. תראי, העולם השתנה מאז. מ"מ אחד, אגב,
שמעון שפרינגר מטירת צבי, שנהרג. והלכתי לבלוזה לפגוש את הרב ראשי לצה"ל, הרב פירון. כי אריק שרון אמר לי, הוסמכת לרב. והרב פירון התחיל לשאול אותי, הוא נראיתי לו כזה אחד מישיבת מרכז הרב. לא, אחד מישיבת מרכז הרב. והוא שואל אותי על לימודים במרכז הרב, כי היה שם גם קצין אום לידינו. אז מי שהציל אותי זה הרב זינגרביץ', חבר שלי, הרב האוגדתי. וזינגרביץ' אמר לו, זה מג"ד 9, זה לא רב. ואז הולכים, ויש קצין אום, ויש עין קמ"ל של דיוויזיה 18, מדבר עברית. זה אחר כך הבנתי. והוא לא מדבר איתי, הוא מדבר דרך קצין האום, ההולנדי. ואני מוביל פה, זה. הוא נפל לתוך הביצה והתחיל לשקוע. מי? המצרי, הקמ"ן, מוחמד. אוקיי. אז אני מוציא אותו. ואז הוא פותח בעברית, הוא אומר לי, אתה לא רב, אתה מג"ד 9. עכשיו, אלה רואי הקונספירציה אומרים, הוא ידע, מה ידע? הוא מבין עברית, הוא ראה שאני מכוון, הוא אינטליגנט, הבין. ואז נהיינו חברים. הוא התחיל לספר לי תולדות חייו, ושיש לו תואר שני במזרח תיכון, ושהוא קרא את התלמוד בערבית. מה אתה יודע את התלמוד? כן, ואיך אתם עושים בפסח מצות מהדם של הילדים. לא יודע, איפה קראת את זה? ואז הוא עובר לאנגלית, והיה לו כבר קשה בעברית. ואז התערב קצין האום, אומר, אני אסביר לך דיני יהדות, והסביר לו שבכלל אסור שום דם, וזה, מאיפה אתה יודע? אומר לו, אשתי יהודיה, הקצין האום ההולנדי. בקיצור, מכל ומצאתי, למשל, את אורי אקמן ואקריש, הנהג שלו. הרבנים כבר רצו ללכת, תפילת מנחה, מעריב, ואני התעקשתי, ראיתי איזה תלולית ליד הטנק, טנק שרוף. לקחתי את חפירה מהזיווד השרוף של הטנק וחפרתי. ומצאתי אותה, מ"פ ונהג שלו. ואחר כך מצאתי עוד מישהו מ-460. באותו סיור? באותו, הייתי פעמיים. אז, והחיבורים למשפחות בהמשך. אז אני לא יודע, אבל אני מבין שכן חלק מהמשפחות היה... ההתייחסות? אני רוצה להסביר לי. תראה, כל אחד, שוב, איך שהוא תופס את העניין ואיך הוא רואה את העניין. יש משפחות, היות ואתה מגיע, אני נציג המחדל. כי אני מייצג את צה"ל, הוא שירת אצלי בגדוד. גם עשיתי יום הורים, לכל ההורים איזה שבועיים, 3 לפני המלחמה. אז הם ידעו במי מדובר. כן, וגם נתתי שם נאום שיש לי פה עד היום, שאמרתי להם שעכשיו הם הפקידו את הידיים, את הילדים בידיי ואני אחראי להם. ואני חושב ככה באמת, אבל יש מלחמה. אז באו לבדות, אתה אמרת, אבל אתה אמרת. קשה. ותראה, המשפחות עולמם חרב, אני יודע מה קרה אצל ההורים שלי, שאחי נהרג. ומוצאים, אז יש כאלה שוב, בלי שום ביקורת על אף אחד, אבל כל אחד מוצא את זה בצורה אחרת. חלק אימצו את ליבם, כאילו אני הבן שלהם, אני נציג של הבן שלהם. ואני... חלק מהבן שלהם, שאתה בא, אתה כאילו... אני מייצג את נשמתו של הבן, אני לא יודע, קשה לי להסביר את זה, אבל אני בחברות איתם, עד היום. עד היום. הרי ההורים כבר הלכו בצד. זה חלק עוד, כן, ויש אחים ואחיות, וחלקם היו קטנים וזוכרים שהגעתי והם היו קטנים, ואיך ההורים קיבלו את זה. ויש כאלה שלא ידענו עוד אז, ואתה אומר להם, איך אתה לא יודע? עכשיו, לך תסביר איך זה יתנהל פה כל הדבר הזה. וכל אחד
מהם שהיה במלחמה כזו או אחרת ויודע איך דברים מתנהלים לפי מה שהוא יודע. אז איך זה לא יודעים? איך זה לא יודעים? איך זה? אני שואל אותך. איך זה לא יודעים? אני אחד שמתעניין בתוך הדבר הזה. אתם כאילו חטאתם גם לציבור הגדול לא לחשוף את הדבר הזה, כמה זה היה מסובך, והגלים האלו, והמרחקים האדירים. המרחקים האדירים, והערבוב של הכוחות, וחלק שיצאו ועברו ליחידה אחרת, וכו' וכו'. מורכב ביותר. כן. זהו, נגמרה המלחמה והייתה נסיגה מסיני, והתמקמנו במחנה חדש באזור מחצה. ואז אני יושב באוהל עם גדוד כבר, המילואים משתחררים ויש כבר חיילים חדשים. ואז יש טלפון מצלצל. יאנוש על הקו, הוא מפקד אוגדה 36. הוא אומר, תבוא מחר, אתה בא להיות קצין אג"ם אוגדה 36. עכשיו, ברמת הגולן יש עוד התשה, כי קיסינג'ר עשה את ההסכמים. החורף בעיצומו. החורף בעיצומו. עכשיו, אז אני רק עכשיו מתחיל לחבר את השברים, והנה עכשיו מלחמה אחרת. והוא אומר, יחליף אותך, אל תדאג לזה. באמת מגיע דני בנדל להחליף אותי, חבר שלי. ואני עולה למעלה, ואני לא מכיר שום דבר ברמת הגולן, לא שירתתי אף פעם. חוץ מטיולים, חרמון, תל פארס, לא הכרתי כלום. התחלתי לבנות מאלף, כי קצין אג"ם שלא מכיר כלום, אז הוא הופך להיות פקיד שאף אחד לא סופר אותו, והוא לא חשוב. והיה לו, ואמרתי לי, יאנוש, תן לי זמן. היה לך באמת את הדבר הזה שהיית צריך את הזמן שלך. כן. לך תסביר לו קודם, קודם כל לך תסביר לו מה אני עברתי. אני ראיתי, הוא עם חטיבה 7 ועבר מה שהוא עבר בזה, ולא ניסיתי אפילו. היו... אין מה להשוות בין מה ש... לא. זה עולם אחר לחלוטין. קודם כל, יש שם חטיבה מרוכזת שפועלת כחטיבה, עם כל הקשיים וכל המסה הסורית שהייתה מולם, אבל עבדה חטיבה. הוא לא היה דבר כזה. גם בשלבים הבאים, כבר נגיד שהייתי ב-460, נגיד מעבר לתעלה, במישורים הפתוחים, שם זה כבר היה משהו אחר. היו כבר קרבות גדולים. פה זה היה כל טנק לעצמו. כן, פה לגמרי אחרת, בגלל המרחקים, בגלל הסיטואציה, בגלל ההמשכיות כאילו של מלחמת ההתשה. והיה לי פעם שיחה עמוקה עם יאנוש של הסיפור הזה. הוא אומר, המזל שלנו שלא היינו אחראים ולא באנו מההתשה. כי אז פעלנו אחרת. יכול להיות. הם לא היו במוד שלנו. לא היו במוד שלנו. עכשיו, ברמת הגולן יש עוד משהו. כן, ויש עוד משהו ברמת הגולן, שמהרכסים שלנו אתה רואה את הכל בצד שני, מה שבתעלה לא ראית. וגם המרחקים וההתכנסות, הכוחות, הנה, עובדה, החטיבה המקבילה, 188 שלימים, הייתי גם המח"ט שלה, והייתה פרוסה, והמשיכה לעבוד במוד ההתשה, ההתחלה. הייתה פרוסה, ותוצאה היא עגומה. אותו דבר, רק לא גדוד חטיבה. אוקיי, עכשיו כנראה שאני התחבר לי משהו. לימים הייתי עם מח"ט 188, ויכול להיות שנפשית, בגלל מה שקרה ב9, היה לי איזה חיבור ל-188, וראיתי בזה איזה המשכיות, אז... עוד סקירת מעגל בעצם. כן, לשקם, כן, נכון שכבר הייתי אחרי שיקום. אבל למשל, יציאה למבצע ליטני, שהייתי עם מח"ט, ונחשבה לאיזה מעבר של קו פרשת המים, שחטיבה שוב על המפה, ובכל, אני חושב אני ראיתי בזה איזו סגירה של החיבור של 9, 188. אני חושב שמול הקולגות
הצבאיים שלך, כאילו אנשי הקבע, אנשים שהמשיכו איתך בקריירה, אני חושב שהתמונה הייתה יותר ברורה מאשר אנשי המילואים שבאו והלכו, וכאילו הסיפור שנוצר והתדמית שנוצרה, הייתם חייבים לשנות את זה. עד היום אני חושב שאתם חייבים לעבוד על זה ולשנות את זה, כי זה חשוב, המורשת הזאת והכיוון הזה, חשוב לשנות את זה. אגב, בגלל זה היה לי מאוד מאוד חשוב לפגוש אותך, כי כן, אבל אני אגיד לך... גם קראתי את הספר שלך, וגם שם לא נכנסת ממש לעובי. לא רציתי לי. בשום מקום לא נכנס, בשום מקום זה לא בא לידי ביטוי בעצם. אני רוצה להגיד לך משהו. למה? שאלה אוקיי, אני רוצה להגיד לך משהו. תשמע, אני חושב על זה המון זמן. קודם כל, במלחמה הזו יש הבדלים תהומיים בין סדיר למילואים, צפון ודרום, ובתוך הסדיר גם מי שהיה על הפתיחה ומי שמגיע אחר כך. וההבדל הכי מהותי של כולם הוא מי שנפל על המלחמה, מי שבא כבר ויש מלחמה. ב-state of mind הוא בא למלחמה. כמו מילואים שמגויסים, או גם חטיבות היותר עורפיות שנכנסות. ואצלנו יש סיטואציה, קודם כל בגלל ייחודיות של הגזרה הזו, וגם שהגדוד, היחידה היא לא כפופה לחטיבה שלה בכלל, למשהו זר שמתעסק בבט"ש של הבט"ש של הבט"ש. ופתאום יש מלחמה, והכל מתהפך, והתוצאה היא אכזרית כפי שהיא הייתה. ואני כל הזמן, לא, כי שאלו אותי הרבה מאוד פעמים, כן. מה הביא לזה שהיחידה חדלה מלהתקיים כיחידה, ולמה לא עשית סטופ, מנסה ללקט, ואחר כך אולי כן או לא מצליח להגיע למלחמה. אז קודם כל השאלה היא טובה, אבל אני חושב אז, וגם אני חושב היום, כי שוב, בסיטואציה שבה הייתי והיינו, אני חשבתי שזה, אם לא עושים כל מה שאפשר, כל אחד בחלקתו הקטנה, אנחנו חוטאים, אולי הכל נחרב פה פתאום. ככה ראיתי, אולי זה ראייה, בגלל אי ראיית הספקטרום המלא, אבל זה ממש, לדעתי זה ממש לגיטימי, כי בסופו של דבר, בנית לעצמך תמונת מצב. כן. אמרת, כאילו... ואף אחד לא שינה לי אותה. ואף אחד לא שינה לי אותה. לא, אף אחד לא אמר לך אחרת. ואמרת, מה אני יכול לעשות? אני אשפיע במקום הכי שאני יכול להשפיע. אני אקח אנשים בגזרה שהם לא מכירים בכלל, ואני אתרום מהידע שלי. זה הדבר היחידי שאני... זה הייתה המחשבה שלך. כן. לא חשבת, לא היה לך מחשבות על היסטוריה, ועל כל שאר הדברים שקשורים לפני. אני חושב שהיה פה גם, שזה מה שציינת, העניין הזה, תשמע, להבין דבר כזה, זה כאילו להפנים דבר כזה. כמג"ד, שכל כך אהבת את הגדוד שלך, כל כך האמנת בחיילים שלך ובקצינים שלך, שפתאום זה כאילו, כמו המעבר מיום כיפור בשעה 1:30, שנוחת עליך, התופת נוחתת עליך. עכשיו תשמע, זה באמת, כי יש גם הצטברות של איכות של אנשים. סתם דוגמה פה. יש לנו 9 רופאים מהגדוד. 9. זה מספר מדהים, נכון? מראה משהו? אולי. אנשים באמת. יחידה באמת. לא שבגלל שהייתי מפקד שלהם. כן. וטרגדיה. אבל חיים ממשיכים.
אז אתה חושב שאת כל הקריירה הצבאית אחרי זה שהמשכת, זה בעצם היה הדרייב שלך בדיוק ההפך, יש כאלו שנכנסים מתחת לזה ואומרים, זהו, עזוב אותי, היה לי די. כל הקריירה אחרי זה שהמשכת, זה היה הדרייב שלך בעצם? זה הוביל אותך לכיוון הזה? יכול להיות, יכול להיות. חשבת על זה? חשבתי שאולי עוד לא מיציתי. אוקיי. לא מיציתי, אני יכול לעשות יותר. כל זמן שאני יכול לתרום וזה גם מעניין אותי, אז אני אמשיך. עשיתי דברים מגוונים, לא נשארתי במקום אחד. סך הכל, מכל השירות. אתה שואל אותי אם היום, נגיד היית הולך עכשיו מההתחלה, האם היית הולך? כן, כן. מה התפקיד שהכי נהנית בו, שהכי אהבת אותו בשירים? הייתי אומר לך עכשיו, אתה יכול לבחור מפקד אוגדה, מח"ט, סמח"ט, נגד. תראה, באופן טבעי היה צריך להיות מג"ד, אבל בגלל המכה הקשה, אז זה לא במקום הראשון, טוב הדברים. מה המקום הראשון? מ"פ? מח"ט. הייתי, שוב, הייתי מח"ט 188, שוב, שאלה מי זה מפקד, מי המפקדים שלך, מי המפקדים מתחתיך, והרגשתי חופשיות רבה מאוד. מה זה קרה לי בכל תפקיד שעשיתי, ויכול להיות שאנשים מכירים בערך שלי ונותנים זה, אבל גם שאלה מי זה המפקדים שלך. אז יצא לי פעמיים, נגיד הייתי עם מח"ט 188 ואורי אור היה מפקד האוגדה, היה אמיר דרורי ואחרי זה אורי אור. אגב, אחרי זה הייתי רמת פיקוד, גם אצל אמיר דרורי ואצל אורי אור. ואצל שניהם, כל אחד מכיוון שונה לחלוטין, 180 מעלות אנשים האלה אחד מהשני. אמיר בגלל שהוא מופנם, ואורי שהוא נותן לך לעבוד וסומך ונותן לך להרגיש. אז הרגשתי מאוד חופשי הייתה עשייה. אני רואה כל מיני החלטות שהיו אז, או התנהלויות, שהיום קשה לעשות אותן, כי היום הרבה יותר... גבולות הגזרה מאוד... הרבה יותר נמוכות. הרבה יותר. הכל פתוח לתקשורת, לא משנה. כן, כן. משפטולוגיה, כל מיני דברים. עוד, אנחנו לקראת הסוף. כן. אנחנו כבר 2.5 בתוך החיים שלך, מסתובבים ימינה ושמאלה בתוך החיים שלך. מה היה, כאילו כל העניין של ההנצחה, שעסקת בהנצחה בכלל, של כל הגדוד, כן. מה היו הפעולות שעשיתם? תראה, ההנצחה זה בכלל דבר מורכב, מה זה הנצחה? אתה יושב ראש ועדת... לא, אני לא ועדת הנצחה, אני ועדת תכנים. לא, תכנים. כן, אבל הנצחה בכלל, התפיסה שלי בכלל על הנצחה זה שהנצחה היא דבר שאם הוא דבר לא פעיל, אז זה לא... אני חושב שמה שאנחנו עושים עכשיו זה הנצחה. כן, כי זה חי, זה... אז אנחנו מקיימים, קודם כל יש קשר, בגדוד 9 יש קשר בין האנשים, ואנחנו מקיימים פעם בחודש, חודשיים, אנחנו הולכים, לא, אנחנו הולכים בשביל ישראל לזכר מישהו. כן, אז היום זה כבר אחים ואחיות וכל מיני כאלה. כמה אנשים זה? אז כל פעם באים איזה 30 או משהו כזה. מי מארגן את זה? מי אחראי? אחד החיילים, יוזמה שלו אגב, לא יוזמה שלי. מה קורה אז? מה קורה שם? ושם נוצרים דיבורים ודברים נפתחים, מעניין, כל מיני אנשי צוות ודברים שלא דיברו הרבה מאוד שנים. כל אחד בסריטה שלו. כל אחד בזה שלו, כן. ותמיד מסכם את זה דוד עזרא, פרופסור דוד, הרופא הגדודי, אומר, כולנו שרוטים, מי יותר, מי פחות, וזה, אוקיי, בסדר. וזה משהו... באים גם המשפחות מגיעות ל... כן, כן, כן. אחים ואחיות. גם החיילים שהיו ב... כן, כן. חיילים, מפקדים.
חלק. הרבה אנשי מנהלה, חימוש. גם הזכרנו. כן, לא הזכרנו את העבודה העצומה שהם עשו. גם לא בתפקידם, אני חושב שהחימוש שפינו, יותר עסקו בפינוי נפגעים מאשר בתיקוני טנקים. יש בסוף שהקצין החימוש והרופא בנגמש אחד, נגמש חימוש רפואה, או דבר כזה. דוד עזרא בסוף עולה על נגמש עם הקצין החימוש, הם מצטרפים אלינו ל-460 כנגמש חימוש וזה. מעניין. קראו לו זוטה הראל, הקצין חימוש, ודוד עזרא, נציין אותם. אז זה פעילות אחת. שיש קשרים. יש קשרים, כן. נפתחים, כן, כן, כן. עכשיו, מדי כמה שנים עושים איזו עצרת גדולה. שמי בדרך כלל מארגן את זה? אנחנו עושים איזה צוות מתוכנו שמארגנים. עשינו, פעם אחת עשינו סרט בערוץ 10 כשהיה. נקרא שבח יונים, שם הסרט. שוב, הוא לא יכול להקיף את הכל כי זה מורכב מאוד. אז תמיד אנשים מרגישים את זה, הוא לא היה פה וזה לא היה פה, ואתה לא יכול לציין את כולם. גם אתה יודע, העבר תמיד משתנה, העתיד. לא, כן, עכשיו, בכלל, אתה רואה כל מיני תחקירים, לא רוצה לציין שמות מישהו, אנשים כאלה, דוקטורים וזה, איך הוא מתחקר היום על רקע זה, אז בקושי אנשים יש להם סיפור אחר. במשך השנים גם אנשים בנו לעצמם את הסיפור, ובסדר. כל אחד מאיתנו עושה. כל אחד, שיפנה עם הסיפור, כפי שהוא רואה אותו. אוקיי, זה דבר שרציתי לדבר על ההנצחה. אני יודע שביקשת שבסוף השיחה שלנו אנחנו נעביר את כל השמות של החיילים, של אלו שלא הזכרנו. ראיתי, כן, כי אי אפשר בסוף, הלוא, הטרגדיה הגדולה היא הנופלים, של ה-67 הנופלים של הגדוד, שרובם הם ב-48 השעות האחרונות. הראשונות, סליחה. אז אני מבקש, אם אנחנו נגלול את שמות כל הנופלים, כאיזשהו זיכרון גם בסרטון זה, לאותם אלה שלא זכו להגיע. נשארו שם צעירים באדמות סיני.